לכולם. אנחנו נמצאים בשבוע עצוב מאוד, שמעשה נבלה נעשה בארצנו בעיר הקודש. לצערי הרב אין חדש תחת השמש, הדברים האלה נעשים כבר 2,000 שנה, יותר, 3,000 שנה. אבל אף על פי כן, כל פעם שקורה כזה דבר, זה שובר את הלב מחדש. צריכים לדעת דבר אחד, העם היהודי סבל בלי סוף פרעות, פוגרומים, אנטישמיות, ללא כל תנאים. זאת אומרת, בין ביהודים טובים, בין בהם לא מתנהגים טוב, בין בהם צדיקים, בין בהם רשעים, בין בהם עשירים, בין בהם עניים, זכרים, נקבות, בין זה הם חזקים, בין שהם חלשים, חולנים או בריאים, זה לא משנה המצב. כל מה שלא יהיה המצב של היהודי, לעולם הגויים תמיד צנעו ותמיד יסנעו אותנו. אין מה להתפעל, אין מה להתרגש מהבחינה הזאת, זה חלק מתוכנית הבריאה. נכון שקשה להבין את זה כרגע, בסופו של דבר, אז אם מלא שחוק פינו ולשוננו נרינה, כולם יבינו בסוף למה. אבל צריכים גם לדעת שלמרות שזה התוכנית, אנחנו צריכים להשתדל איך מצילים את עצמנו, תכף נדבר כמה דברים על מה אפשר לעשות. בכל אופן, צריכים לדעת דבר אחד. אף על פי שיש גויים שהם בסדר, הם לא שונאי ישראל, הרבה מהם יהודים והם אפילו לא יודעים את זה, כי לפני 500 שנה אנסו עשרות אלפי או מאות אלפי יהודים להתנצר ולהיות גויים, והיום יש להם כבר נכדים וצאצאים, יכול להיות מיליונים של אנשים בעולם הם יהודים והם לא יודעים את זה בכלל. כן? אבל הנקודה היא שבאופן כזה אנחנו רואים שרוב העולם, שזה מיליארדים של אנשים, שונאי ישראל. יש אנשים ברוסיה שמעולם לא הכירו יהודי, ובסקרים הם כולם עונים שהם שונאים יהודים שנאת מוות. וששואלים אותם, האם הכרת פעם בחייך יהודי פנים בפנים, הם עודים שלא. דבר מעניין איך זה. גם רוב הערבים בעולם לא הכירו יהודים. אלה של ערב הסעודית, הפלאחים שם, כל אלה הם בחיים לא ראו יהודי בחיים שלהם. אלא מה? מרוב השטיפת מוח, זה בתוך הגנים. הגמרא אומרת, הלכה. מה זה הלכה? זה חוק בעולם. עשיו שונא ליעקב. זה לאו דווקא עשיו, אלא הכוונה רצו חזל לומר, הגויים לא יעזור לך כלום, הקדוש ברוך הוא תכנת אותם בבריאה, שכמו שהחתול מתאהב את העכבר, כמו שהכלב מתאהב את החתול, הגויים מתאהבים את עם ישראל. מה הסיבה שהשם עשה את זה ככה? כדי שיהיה עלינו משטרה, שוטרים. מתי אדם מתנהג יותר יפה? כששוטר משקיף עליו או שהוא חופשי ממשטרה? בכבישים, אם מודיעים שאין יותר משטרה, אין מצלמות, אין משטרה, אין כלום. יש מישהו שייסע 100 קמ"ש? כולם יעלו ל-160, 140, 170, 200. אנשים יתחילו לטוס, כבר יהיה מטוסים, לא צריכים מכוניות. מה הסיבה שכולם נוהגים כמו צבים? זה עולה כסף, יש משטרה, זה עולה המון. עובדים כל השבוע קשה, בסוף הכל הולך על איזה רפורט מטופש. ממילא רואים שלאדם יש עליו שוטר, הוא מתנהג בהתאם. אז תשאלו, רגע, אנחנו לא, המטרה, אני יש לי ילד, אני מחנך את הילד, הוא פוחד ממני פחד מוות, כל דבר תקיפות, כל דבר עונשים, כל דבר זה, אז הילד תמיד מתנהג יפה. האם נחשב לומר שאני חינכתי את הילד שלי להיות אדם צדיק, אדם מחונך, בעל מידות, או שאני הפכתי את הילד לרובוט ממושמע? רובוט ממושמע. ילד שהוא רובוט ממושמע בגלל שהוא פוחד לקבל מאבא שלו אגרופים ומכות ועונשים ושיקח לו את האופניים. ילד כזה מגיע לו שכר? הוא עומד בניסיונות? מה פתאום? כל אחד שיקבל אגרוף, הוא יפחד לקבל אגרוף. זה לא נקרא שהוא נהיה צדיק. גנב שלא גונב בגלל שהשוטר עומד פה, זה לא אומר שהפכת את הגנב לצדיק. הגנב הוא אותו רשע. אלא השוטר שנמצא שם כרגע מונע ממנו לעבור עבירה. זה לא אומר שהגנב הוא צדיק. הוא אותו דבר כמו הגנב מעבר לכביש שכרגע גנב. שניהם, זה נבלה, זה טרפה. אבל למה, אם ככה, מה מועיל לנו שהקדוש ברוך הוא שם עלינו את הגויים כשוטרים? הרי במילא, אם אנחנו פוחדים לעשות משהו מסוים, זה מהפחד שלהם, שלא ישחטו ולא יהרגו אותנו, ואנחנו פוחדים, חילול השם, כל דבר חילול השם, תיזהר, יש כאן גויים, תיזהר שאתה מתנהג, גם ככה שונאים אותנו, יעשו עלינו פרעות,
תשלם את המס. אם המלכים היו מגלים שיהודי לא שילם מס, היו שוחטים את כולם או מגרשים אותם מהמדינה. זאת אומרת, אנחנו רואים שאימתם תמיד היו, אימת המשטר. הרי מה כתוב בפרקי אבות? אלמלא מורה מלכות, מלכות של הגויים, איש את אחיו חיים בלעו. אם לא היה מורה, אם לא היו פוחדים מהגויים, מהצבא, מהמלכות, נפוליון והקיסר והרומאים והיוונים וכו', היהודים אחד השני היו אוכלים אחד השני חיים, פוחדים מהמשטרה של הגויים. אם לא היה משטרה בניו יורק או בלוס אנג'לס, מה היו הישראלים עושים זה לזה פה? עקיצות, רמאויות, גנבות, מה שאתם רק רוצים. מה היום גורם שאיציק לא רוצח את רוני, האויב המר שלו בביזנס? פוחד ממשטרת לוס אנג'לס, מכיסא חשמלי. או בניו ג'רזי, הוצאה להורג, פוחד. אם לא הייתה משטרה, מזמן היה מחסל אותו. אתם לא רואים מה הולך בארץ? אם המשטרה כל שבוע מחסלים מישהו, אז עכשיו לא יחסלו, אם אין משטרה, תבטל רגע את המשטרה יומיים, תראה מה יקרה. תבטל אותם שעתיים, תראה, כל העולם יתמוטט. זה הרי תגובת שרשרת, דבר יוליך לדבר, יפרקו עול והעולם הלך כפות. אז יש לי שאלה, מטרתו של הקדוש ברוך הוא שנהיה צדיקים או שנהיה רובוטים מחונכים? מה אתם אומרים? אז מה הועיל לנו שהוא שם עלינו את הזאבים הישמעאלים האלה שיכניסו עלינו את אימת הדין? מה הועיל לנו? אמרה כאן משפט, אני אגיד את זה בלשון חז"ל, מתוך שלא לשמה בא לשמה. כשאתה מאמן בן אדם להיות רובוט, בסופו של דבר הדברים חודרים, הוא לאט לאט משתנה. למשל, קח פושטק מהמעברה, לבוש ג'ינס ככה למטה, חצי השוון בחוץ, חורים במכנסיים, מגפי שפיץ, עקבים, 500 קילו זהב, הולך ככה עם הבלורית שלו, עם כל הפוזה שלו, זקן ככה של איזה מאפיונר איטלקי, פאות, שני אקדחים בכיסים, מסתובב עכשיו, איך הוא ראש העיר? קח אחד כזה, תלביש אותו עכשיו, חליפה יוקרתית, בגדים יוקרתיים, תסדר לו את השערות, תוריד לו את הזקן המטופש, את העגילים המטופשים, את כל הזהב, שים אותו בחברה של מתורבתים מהאוניברסיטה, מה שנקרא היפה נפש, השמאלנים, החבר'ה, כן? תשיב אותו איתם ליומיים. תראה איך אחרי יומיים אתה בא, הוא כבר בן אדם שונה. תראה, אחרי יומיים, תעשו ניסיון, תראו בעצמכם. הוא כבר נהיה 10% פחות ארס ממה שהיה. תשאיר אותו שם עוד חודש, חודשיים, כבר 50%. תחליף לו את כל המלתחה בבית, תראה שלאט לאט הוא מתחיל להשתנות באופי שלו. ואז אחרי כמה שנים, אחד שלא הכיר אותו, שגדלו ביחד בפשע, פתאום רואה, הוא נהיה ראש העיר. נהיה ראש העיר. אני מכיר אחד כזה. היה פה חי באמריקה, חזר בתשובה, עשה הרבה כסף בביזנס, עשה עלייה, נסע לאיזה עיר בארץ, נהיה ראש העיר. מה גרם לו להיות ראש העיר? בגלל שהוא פה חזר בתשובה, החרדים התחילו להלביש אותו חליפות ועניבות. איפה שהוא גדל לא בדיוק היה חליפות ועניבות, מבלי להיכנס לשמות. אבל שהכניסו אותו כבר לקהילה של חליפות ועניבות וכאן, ונכנס לעסקים, ובמילא היה צריך להתלבש ככה, וכבר נהיה לו מכונית פאר, והתחיל ככה להתערבב עם כל מיני גבירים ורוזנים. שעלה לארץ, הוא לא חזר למעברה איפה שהוא גדל. לאן הלך? ישר למשרד ראש העיר. הבנתם? ממילא אומרים חז"ל, מתוך שלא לשמה בא לשמה. יש לך ילד שלא אוהב ללמוד, רוצה לשחק כל היום, לא אוהב ללמוד. איך אתה שובר את הראש, איך אני אכניס את הילד הזה לתוכנית לימודים, שיתחיל ללמוד, לשיעורי בית, יכתוב, יזכור, יתחיל להיות קצת, מה אני מגדל פה פלגמט, שיתחיל ככה, אז מה אתה עושה? הוא לא מוכן. אז אתה מציע לו שוחד. כל יום שתלמד יפה, אני אתן לך 20 דולר מתנה. הילד שומע 20 דולר, ממתקים, עניינים, אז הוא מתעורר. 20? היי, you're not kidding, באמת, אתה תיתן לי, הנה, כך מראש. אתה לא סומך עליי, הנה 20. תלמד יפה. כל יום שתלמד יפה, תבוא, תקבל 20. אני מכיר אחד, אבא שלו שבר את הראש כדי שהוא ילמד יפה בבית ספר, וממילא הילד רק היה הולך ומחמיר מצבו. פחות ופחות ופחות. יום אחד הרב, שהאבא הלך לפקוט לרב,
הרב לקח לליבו את המעשה, ריחם על האבא, בלי שהאבא ידע, הרב היה הולך לישיבה של הילד כל יום, כל יום נוסע לישיבה, הילד היה קטן, היה נותן לו כל יום, אמר לו, כל יום שאני אשמע מהמורה שלך שהיית טוב, אתה מקבל $10. ילד בבית ספר, $300 בחודש, מה רע? זה יופי של, חוץ מה שההורים שלו נותנים לו עוד איזה 100-200, אז הוא נהיה עשיר כבר, ילד קטן, כיתה ו', ח', ז', ח', משהו כזה. בקיצור, אז יום אחד התגלה לאבא. איך התגלה? הראש ישיבה אומר, הרב שלך כנראה מאוד אוהב אותך. מה, כל יום הוא בא לבדוק על הילד שלך. בסוף הוא בא לילד, אומר לו, מה, הרב כל יום בא לבדוק עליך? הוא אומר, כן, מה הוא בודק כל יום? הוא אומר, לא, הוא כל יום הבטיח לי שאם כל יום שאני אהיה טוב, הוא אישית יבוא וייתן לי פה את הכסף. אז אני הלכתי לרב הזה לברר את הסיפור, אמרתי לו, תגיד, לא יכולת ללכת פעם בשבוע? מה, יש לך זמן כל יום ישראל שבעה? הוא אומר, אתה לא יודע מה זה ילד. אתה לא תעמוד קצת בהתחייבות שלך אליו, הוא יתחיל לחשוד, הכל יתמוטט. שהוא ראה שאני לוקח את העניין ברצינות, לקח את זה לתשומת ליבו, אז הילד השתנה, התחיל ללמוד, פתאום מקבל ציונים, פתאום הוא בכלל משתתף במבחנים. עד לאותו יום, השם ירחם איפה הוא היה. כן? אז מה אנחנו רואים? מתוך שלא לשמה בא לשמה. באיזשהו שלב הרב הפסיק לתת לו כסף, כן? מה? זה רק תמריץ, נכון? עכשיו הילד מה יעשה? הפסיק הכסף, אז הוא יפסיק ללמוד. הוא כבר טעם מהטוב של התורה. טעמו וראו כי טוב השם. אור שבא מחזירו למוטב, חז"ל אומרים. האור שבתורה. וממילא הילד הזה עלה על דרך המלך וניצלה נשמתו. מי יזכה בכל הצאצאים הצדיקים שיהיו לילד הזה? אותו רב שהשקיע בו כמה מאות דולרים, השקיע כמה שעות מזמנו, הציל את הנפש, כל המציל נפש אחת, כאילו הציל עולם ומלואו. קנה את עולמו. מה אתם חושבים? הוא היה טיפש? קנה את עולמו. פעם אחת היה בארץ הרב של הציונות הדתית, קראו לו הרב קוק. יש היום מוסד שנקרא מוסד הרב קוק. כל הכיפות הסרוגות הוא הרב הראשי מבחינתם. זאת אומרת, יש להם הרבה רבנים, אבל כולם קנויים לאחד. מי הוא? הרב קוק. זכרו. הוא הדעת תורה העיקרית, מורה הדרך של הכיפות הסרוגות, של מה שנקרא דתיים לאומיים, דתלשים. עכשיו, הרב הזה קוק, שמלבד שהוא היה תלמיד חכם, כמובן שהחרדים והחסידים וזה נלחמו בו מלחמת חורמה, כי הם, האידיאולוגיה שלהם והאידיאולוגיה של הציונים זה שני עולמות שונים. אבל מעשה אחד היה עם אשתו. אשתו של הרב, יום אחד היא ראתה מהמטבח שלה קבוצה של פועלים ספרדים שהגיעו ממרוקו. אז הציונים הקומוניסטים ראו שיש להם מרוקאים תמימים, באו עכשיו ממרוקו, הם לא יודעים הרבה מהארץ, מה הולך וזה, הם רוצים עכשיו, הם שמו אותם במעברות, אז לקחו להם את הילדים לקיבוצים, כי לא היה במילא מקום. אמרו להם, אנחנו נגדל לכם, יש לנו קיבוצים, נגדל לכם את הילדים, נביא לכם אותם מוכנים, אל תדאגו, נלמד אותם עברית, הכל. האלה בתמימותם לא הבינו הרבה, אז לקחו להם את הילדים. אז עכשיו האיש הרבנית קוק, היא מסתכלת מהחלון, מה היא רואה? היא רואה איזה יהודי אחד מרוקאי מיואש. מסתכלת על הפנים שלו שהוא עצוב, חצי בוכה. אז היא לקחה מים, לקחה קצת סנדוויצ'ים, באה לשדה, אז לא היה כלום בארץ, לא היה את הצפיפות של היום. כל היה חולות. היא באה לשם, הם עובדים שם בבניין. היא אומרת לו, אדוני, מה קרה? אתה עצוב וזה, אולי אני יכולה לעזור? הביאה להם שם קצת שתייה וזה. אז הוא אמר לה, אני מאוד חושש לילדים שלי, שמו את הילדים שלי באיזה מקום שנקרא קיבוץ, אני אפילו לא יודע מה זה, אני דואג, מי יודע מה יש שם, מה הם אוכלים כשר, לא, אני מאוד דואג. אז היא אמרה לו, איזה קיבוץ? אמר לה את שם הקיבוץ. אז היא אמרה, תגיד, אם אני אלך לקיבוץ וידבר עם הבנים שלך, שאני אביא אותם לישיבה של בעלי, הם יסכימו? הוא חזר לחיים, הוא אומר, מה זה יסכימו? הם אוהבים ללמוד תורה, הם במרוקו למדו תורה, הם היו צדיקים, בטח. אז היא אמרה, תיתן לי את הכתובת ואל תדאג, אני כבר אסדר את זה. הוא נתן לה את הכתובת, חזר לעבודה, היא לקחה למחרת אוטובוס, לא היה כמו היום, לנהג, פותח לה את הדלת של הרולס רויס, נוסעת באוטובוסים, חצי יום נסיעות, הגיעה לקיבוץ, ביקשה איפה האחים האלה, הלכה לשם, הראו לה את הילדים, אז היא אמרה, אבא שלכם שלח אותי, ולבעלי יש ישיבה, ולומדים תורה, וכולם שם צדיקים. טוב לכם פה? הם אמרו, לא, פה כולם כמו גויים.
זה לא כמו שהיה לנו במרוקו. אז היא אמרה, אני אביא אתכם למקום שכולם לומדים תורה, משנה, גמרא, בטח, בטח. אז היא אמרה, אני לוקחת אותם תחת חסותי. היא הייתה אישה חשובה, בעלה היה רב ראשי. הסכימו. היא לקחה אותם, הביאה אותם לארץ, הילדים גדלו בילדותם, אחר כך הלכו לישיבות אחרות, ספרדים. אחד מהילדים האלה הוא המחזיר בתשובה הראשון שפעל בארץ ופתח לכולם אחר כך את הדלתות, והוא אחד מהגדולים, לא יודע אם הוא הגדול, אבל הוא אחד הגדולים, שהחזיר אלפי אנשים בתשובה, ועד היום הוא אחד הרבנים החשובים ביותר בעולם. מי הוא? זה אחד הילדים האלה שהצילה, הרב אלבז, הרב ראובן אלבז. היא הוציאה אותם מהשמד, אם לא היו אז ב... אם הם לא היו אז ב... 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 אם לא היו אותם, מביאה אותם לישיבה, סופם היה היום להיות יושבים בבגץ, גוזרים גזרות נגד התורה. מה היה יוצא מהם? לא כולם שהיו בקיבוץ מסכימים לבוא לשיעורי תורה. יש כאלה בודדים, כמה כאלה יש? זה עליו אני מדבר. אבל מה הועיל לנו שהוא בא? 20 שנה הוא בא, ועדיין נשאר קיבוצני. אבל איך אומרים? אין ייאוש בעולם. אין ייאוש. אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של האדם, אל יתייאש מן הרחמים. כבר היו, היו מעשים כאלה. שהאדם רגע לפני המוות שלו, פתאום קרה איזה נס. אני, בימי צעירותי, שגרתי במנהטן, אז השכונה שגרתי בה דווקא היא הייתה נקודת אור באמצע סדום. סדום והמורה, היה שכונה אחת, שם היה רב משה פיינשטיין, זכר צדיק לברכה, ישיבות, רחוב, שני רחובות של בתי כנסת, של חרדים, דתיים, כל מיני אנשים, אשכנזים, נחמדים, אמריקאים, צדיקים. שם הזדמן לי לנחות שם, גרתי שם. אז יום אחד במעלית, היה שם אחד אשכנזי, זכר צדיק לברכה, עזרא שולנט, עליו השלום. עלינו במעלית, הוא היה מתלהב ממני שאני ככה בא לבית הכנסת ומתפלל, והם יחסית אליהם, הייתי מעריך, איך אומרים בארץ, הייתי באורות בתקופה. הם כבר כולם זקנים, בני 70, 80, סדור כזה שהולך ונעלם הם היו. פתאום בא איזה צעיר למניין, זה הפיח בהם ככה חיות. אז הוא בא אליי, ככה הפשיל את השרוול, מראה לי את המספר שלו על היד, אומר לי, don't ever forget, אל תשכח, תראה, אני ניצלתי, באתי לאמריקה, התחתנתי מחדש, כל הילדים שלי רבנים, התחיל לספר לי, עכשיו יצאנו כבר מהעלית, הוא עומד, מדבר, הבן שלי רב בחתם סופר, אחד בבורפארק, אחד במטרסדוף בישראל, זה כל מיני מספר לי על הילדים שלך, כולם איך הוא הצליח לבנות משפחה של צדיקים מהאפר. בסוף הוא סיפר לי, אני שאלתי אותו, אז איך אתה ניצלת? הוא אומר, כמה פעמים הייתי שנייה מן המוות. אומר לי, פעם אחת העמידו אותי בשורה, עוד שנייה יורים בי. פתאום בא איזה נאצי מפלצת, אומר, רגע, רגע, אל תהרגו אותם. למי יש אצבעות קטנות? הוא היה נמוך כזה, רזה. למי יש אצבעות קטנות? התחילו לבדוק לכולם את האצבעות, האצבעות שלי היו הכי קטנות, רזות. אמרו, אני צריך אותו לעבודה, לעשות צלים מקש. צריכים אצבעות קטנות. אמר, טוב, אתה יש לך אצבעות קטנות, בוא לעבוד. כולם ירו עליהם לידי, אני הלכתי לזה. ופעם אחת אחד הרביץ לי, והיה מנסה לראות בי ונתקע לו האקדח. ככה, נתקע. כמה פעמים השם הציל אותי? איך אני יכולתי לבוא לאמריקה ולהישאר, להיות סתם איזה אחד? הייתי חייב לקדוש ברוך הוא שנתן לי חיים מחדש. זה רק מראה לכם, אפילו חרב מונה, מה, איזה תקווה כבר היה לו שהוא מנסה לראות? נו, אז עוד שנייה, יביא אקדח אחר, ניצל. פעם אחת נסעתי ללוס אנג'לס, יש שם קהילה בוואלי ויליג' בצ'נדלר בוליוורד. אז בזמנו היה שם הרב אדטו, אני לא יודע אם הוא עדיין שם, זה נקרא ירושלים, לב ירושלים, משהו כזה, משהו ירושלים, זה קוראים לקהילה. כל הישראלים בלוס אנג'לס מכירים, כנסת גדול, יפה, קהילה נחמדה וכו'. אז אמרו לי, איפה אתה רוצה שנשים אותך? מלון, בית? אמרתי להם, לא אכפת לי איפה. העיקר שקרוב לבית הכנסת, למה שם היה חם אז וזה. אמרת, שים אותי קרוב. אומרים לי, תשמע, יש איזה זקן בן 90 פה. זקן ניצול שואה אשכנזי. הוא גר פה סמוך לחניה של הבית הכנסת. יש לו חדר, הוא אלמן.
ויש לו חדר בבית, אתה מוכן לישון אצלו? אמרתי, בטח, העיקר שזה קרוב. טוב, באתי לשם, אני רואה, הוא גם היה כהן האשכנזי, אז אני עם מרדכי, אני מדבר איתכם לפני מעל 10 שנים, ואז הוא כבר היה בן 90. אז באתי לשם, אז התחלתי ככה, אני רואה שהזקן הזה כל השבת קורא ולומד וכו'. בקיצור, אז התחלנו לדבר, אז אני מסקרנותי, רציתי לשאול איך הוא ניצל. שאלתי אותו, איך ניצלת? אז הוא מספר לי, הוא אומר, אני הייתי עומד בתור, היו 270 ומשהו יהודים עומדים בתור לקבל צלחת אורז. עומדים בתור עם קערה. עמדנו כולם, כל אחד מחכה לתור שלו, בשדה, במקום פתוח. אומר, פתאום בא איזה גרמני אחד, אמר לי ולעוד אחד שהיה לא רחוק ממני, אתה ואתה, בואו איתי. הוא היה גבוה. אפילו בזקנותו הזקן הזה היה גבוה וקצת נראה בריא כזה. אז הוא לקח 2 גדולים, אמר בואו איתי. הוא אומר, היה שם איזה נחל, והיה גשר שנוסעים מעל הנחל, והיה סולם. היה סולם מעץ. סולם מעץ עולים ככה מהצד על הגשר. לא מתוחכם כל כך, אבל היה סולם. עכשיו סולם, משהו שם קרה. היו צריכים לחזק שם את הברגים. אז הוא לקח שנינו, שאנחנו חזקים, שאחד יחזיק את השני והשני יחזק. אז הוא אומר, איך שהתחלנו ללכת איתו, אנחנו הולכים אחריו, הולכים, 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 איך שנכנסנו בתוך המים, ומים כבר מגיעים ליד לפה, ואני תוך הזה מתקנים את הסולם, באו מטוסים אמריקאים, חשבו שאלה שעומדים שם זה גרמנים, זרקו על כל השיירה פצצות, הרגו את כל ה-270 איש. הוא אומר, דקה לפני הוא הוציא אותנו מהתור, אני והוא, ואני ניצלתי ובאתי לאמריקה וכו'. רואים מה זה מהחיים של בן אדם? הכל מושגח. עכשיו רק נסכם ונתקדם הלאה. השבוע הייתה לנו טרגדיה נוראית. אם היינו שומעים שמתו 4 יהודים בתאונת דרכים, היינו עצובים, אחרי 15 היינו חוזרים לשגרה, כי זה קורה כל יום. כל יום מתים בתאונות, כל יום מתים מתקפי לב, כל יום מתים מכל מיני דברים לא צפויים, חולי סרטן, אלפים מתים כל שנה. עם זה אנחנו רגילים לחיות. אבל לשמוע כזה דבר שירו ביהודים, אפילו לא בתוך בית כנסת, פעולת טרור או שדרסו אותם עם אוטו, זה יותר שורף בלב. לכאורה, מה ההבדל לכם מתו? הרי ההשגחה, מי ימות, מי יחיה, זה הכל מהקדוש ברוך הוא. איך הבן אדם מת, זה כבר פחות חשוב. עצם זה שהשם החליט שהגיע זמנו לעזוב את העולם, זה מה שצריך לעניין. הגיע זמנו, נגמר. הוא מת בצורה כזו. הרי מה קורה? אנשים חושבים שיש באמת הבדל איך מתים. זה באמת לא משנה. מה קורה? אדם נפל עליו עץ, קיבל מכה בראש, 10 שניות סבל, מת. ירו לו כדור בראש, 3 שניות סבל, מת. פגע בו מכונית, העיפו אותו 100 מטר, כל הגוף שלו מפורק. אז כולם אומרים, איזה מוות, יואו, איזה דבר נוראי. מה ההבדל? אם ירו בו כדור, או שנתנו לו איזו תרופה והוא שתה אותה ונרדם בתוך שינה ומת, או שפגע במכונית, הסבל one way or the other 3 שניות. הנשמה מיד נשלפת מהגוף. הוא לא מרגיש כלום. זה שהגוף שלו מפורק, רואה את הראש כאן, רואה את היד שם, זה אנחנו מקבלים הלם. אנחנו נכנסים לטראומות, אבל הוא לא מרגיש שום דבר. הוא רק מתפלא איך הגוף שלו מפורק, והוא עכשיו עף מעל הגופה ככה ורואה את הכל והוא בשלווה. הוא לא מרגיש כאב. אם הוא יצטרך עכשיו לחזור לתוך הגוף, מה שנקרא מוות קליני, אז יהיה לו כאבים נוראים. אם הוא בכלל יכול לחיות עם כזה גוף מפורק. אבל כל עוד הנשמה נשלפת, גם אלה שיערו בהם. חוץ מהכמה שניות חרדה שהם התחילו לראות וכו'. יערו ב4 אנשים, הרגו אותם, זהו. כמה זמן היה הסבל שלהם של העירייה? 3 שניות. אנחנו שנים עוד נסבול. מהמאורה וממה שראינו. אבל מה הנקודה שאני מנסה להגיד פה? שנבין את העניין. לפעמים הקדוש ברוך הוא בראש השנה מסכם את גודל העוונות של עם ישראל, והשטן הוא עורך דין מטעם הקטגוריה. השטן, יש סנגור ויש קטגור. השטן זה מה שנקרא באמריקה prosecution, תובע הכללי. השטן הוא התובע הכללי, והוא חכם מאוד ומנוסה מאוד ומכיר את כל סוגי הרשעים בעולם. השטן מכין קייס נגד עם ישראל. ראש השנה, הקדוש ברוך הוא צריך לדון את עם ישראל. בא השטן, זה יום הדין. השטן אומר לקדוש ברוך הוא, בוא תראה. כל כך הרבה מחללי שבת, כל כך הרבה בגידות,
כל כך הרבה לשון הרע, מבזים פה רבנים, יורקים עליהם, כותבים עליהם באינטרנט, עושים עליהם תיאטרון בובות, שונאים אותם את אלה שלומדים תורה, נלחמים בבני הישיבות, כל כך הרבה הומוסקסואלים, כל כך הרבה כל מיני סדום ועמורה, כל כך הרבה מסוממים, כל כך הרבה לנבול פה וכללות. איך אתה רוצה שיחיו האנשים האלה? בהמות יותר טובות מהם. ככה השטן מדבר, שלא יהיה לכם אי הבנות. הוא מציג הכל, והכל שם במהירות, זה לא בית משפט השלום. כל דבר לוקח שנתיים. צ'יק שק, סרט נע, תראה כמה מחללי שבת, תראה את זאת. אבא שלה היה רב, היה מוכן למות לא לחלל שבת, תראה איך היא מתנהגת. תראה את זה, תראה את ההוא, תראה את זה. אלפים של רשעים, של שונאי השם, של מבזי תורה, של שמאלנים שנלחמים בעד הערבים, שהולכים לנחם אותם בסוכות אבלים. השטן מביא את הכל ביום הדין, מה אתם חושבים? אין דבר אחד שנעלם מנגד עיניו. עכשיו צריך הקטגור, הסנגור, להביא את כל הטוב שיש בעם ישראל. אז הוא, זה מלחמת מוחות, אז הוא בא, אומר, תראה אבל כמה עוזרים אחד לשני, תראה כמה בתי תמחוי, תראה כמה מוכנים להילחם למען ארצנו, שלא, שהערבים לא ייקחו לנו את הארץ, תראה כמה מהם עוזרים, והנה יש גם חילונים שתורמים לישיבות, ותראה, יש כאלה שנלחמים וזה, ויש רופאים, ויש כאלה שהם מתנדבים, ויש הצלה, ותראה, יש חברת זקה, ותראה, כל כך הרבה אנשים חזרו בתשובה ולומדים תורה, אלה כנגד אלה. מה הבעיה? יש כל כך הרבה רשעות בעולם, מחיר חייבים שלם. אז הקדוש ברוך הוא נאלץ לגזור גזרה, הוא השופט, שופט כל הארץ, לא יעשה משפט, חייב לשפוט בצדק. אני אל האמת והצדק אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. לכן הקדוש ברוך הוא חייב לשפוט בצדק. אם אין זכויות, יש יותר אבונות, אין זכויות, נגזר את הגזרה. עכשיו מה הקדוש ברוך הוא בתחכומו וברחמנותו עושה? אם חס ושלום נגזרה גזרה שימותו 20,000 חילונים. מה זה חילונים? זה בני ישראל. זה גם כן בנים של הקדוש ברוך הוא. מה זה החילוני? זה אח שלו בישיבה. והחילוני הזה אבא שלו היה רב. והחילוני השלישי בן דוד שלו בישיבה. כל מיני, יש לו אחים, זה יש לו אחים דתיים, זה יש לו, זה בסופו של הארץ, זה כולה משפחה אחת. יש במשפחה יותר צדיקים, יש פחות. אז מה קורה פה עכשיו? הקדוש ברוך הוא עכשיו צריך לגזור עד 30,000 מחללי שבת מוות. אם תבוא כזאת טרגדיה, רעידת אדמה, 30,000 הרוגים. מה, לא נוכל להתאושש ממנה לעולם. בניינים יפלו, הכל זה. אנחנו לא מדינה כמו אמריקה, סן פרנסיסקו, שמדה כך וכך פעמים. יאללה, מדפיסים מיליארדים, שולחים כל מיני אנשים, בונים הכל מחדש, מתו אלפים. לא, אמריקה חוזרת לשגרה. בסין, 70,000 רעידת אדמה, חוזרים לשגרה. איראן, 10,000, חוזרים לשגרה. יפן, רעידת אדמה, אין סוף אלפים של הרוגים, חוזרים לשגרה. ישראל, חס וחלילה, 30,000 הרוגים, זה הסוף. מה עושה הקדוש ברוך הוא? יש פסוק בשיר השירים, דודי ירד לגנו ללקוט שושנים. מה זה שושנים? מסבירה הגמרא, בשדה של קוצים, פה ושם יש שושנים. יש המון המון קוצים. מה עכשיו יהיה קוצים? מי אכפת לו מקוצים? אבל הנה שושנה יפה. הנה סביון יפה. הנה רקפת. כל מיני פרחים, פה ושם, רואים בשדות. המון המון קש וקוצים. ודרדרים. אבל מה? הנה שושנה. הקדוש ברוך הוא מלקט את השושנה כנגד 20,000 קוצים. הנה עוד שושנה, 10,000 קוצים. במשקל של ה... מצוות והעבירות. ארבעה שנרצחו, לפעמים נרצחים אנשים חרדים, והקדוש ברוך הוא, ועוד כמה אנשים יודעי דבר, יודעים שהחרדים האלה היו יותר חילונים מכל חילוני שאתה מכיר. הכל היה הצגה כלפי חוץ. אז העולם אומר, איך מתו חרדים שלומדים תורה והם שומרים שבת? איפה, מה אתם אומרים שהקדוש ברוך הוא מעניש רק את אלה שלא שומרים מצוות? הנה, זה היה חרדי, אז הוא גם כן מת. אתה רואה, כולם מתים, הכל מקרה. זה לא נכון. יש כאלה שכלפי חוץ נראים שהם דתיים או חרדיים, ובמציאות אין שפלים גדולים מהם. גם בהתנהגות, גם בגנבות, גם בעבירות שעושים בחדרי חדרים, גם בניצול של אומללים, שלוקחים מהם כל מיני כספים במרמה. יש הרבה כאלה, צערנו הרב. ברוך השם, יש הרבה יותר צדיקים, אבל מספיק שיש 10% שהם לא בסדר, הם מבישים את כולם.
אבל במקרה הארבעה האלה הם לא היו ככה, הם היו צדיקים גמורים, כל אחד מהארבעה, זה אנשים שעזבו את אמריקה ואת אנגליה, את סיר הבשר, עשו עלייה לארץ, ישבו ללמוד תורה כל החיים, רק שבחים יש לומר עליהם, אין מילה אחת לגנאי לומר על הארבעה צדיקים האלה. לי אין שום ספק אחרי שנים של לימודים, שהקדוש ברוך הוא לקח את הארבעה האלה ככפרה על עשרות אלפים שמגיע להם היה למות, ונתן להם extension, הערכה לדין, שהם יעשו תשובה, עוד כך וכך שנים לחיות. דודי, ליקט שושנים, עכשיו תשאל, מה השושנה שמה שהקוצים חטאו? קוצים חטאו, תהרוג את הקוצים, מה אתה הורג את השושנים? התשובה היא, אין כזה דבר, כל עם ישראל זה יחידה אחת, כל ישראל ערבים זה לזה. אתה עושה עבירות בניו יורק, יהודי בתל אביב יכול להיפגע בגללך. אתה עושה עבירות ביפן, יהודי באמריקה נפגע. כולם מקושרים, זה פאזל אחד, אתה מוציא חתיכה אחת מהירוק, כל שאר הירוקים שמסביב נפגעו. אין ערך לתמונה. כל החתיכות בפאזל, חתיכה אחת אתה מוציא, כל המאה החתיכות האחרות לא שוות גרוש. אם יש לך עכשיו פאזל יפה, זו תמונה יפהפייה עם 1,000 חתיכות. הפאזל הזה עלה לך נאמר $100. $100, כל חתיכה כמה שווה? 10 סנט, נכון? $100 פאזל, 1,000 חתיכות, כל חתיכה כמה שווה? 10 סנט, לא נכון. כל חתיכה שווה $100. אם עכשיו אני מוציא חתיכה מהאמצע, לחתיכות האחרות שוות סנט? כלום לא שוות. מי יקנה פאזל עם חתיכה חסרה? לא שווה כלום. כל יהודי זה עולם ומלואו. לא סתם כתוב כל המציל נפש אחת כאילו הציל עולם ומלואו. כתוב אם הגויים באים לעם ישראל ועושים מצור על היישוב. תנו לנו יהודי אחד אם לא נהרוג את כולכם. אז אנחנו היינו צריכים לומר, ניכנס, נעשה גורל. מי שיפול עליו הגורל, נקריב אותו לעזאזל. ולפחות זה כולם יחיו. מה אומרת ההלכה? ימותו כולם ולא יקריבו להם אחד בידיים. אם הם באים לוקחים אחד בכוח, טוב, זה כבר לא בידינו, אנחנו אנוסים, לא הקרבנו אף אחד, לא גורלות, לא כלום. הוא בא, תפס איזה איציק אחד, לקח אותו בכוח, שחטו אותו. מה נעשה? זה לא בידינו, אין לנו את הכוח להתמודד איתם. אבל אנחנו ביד לא ניתן להם, אבל יהרגו את כולם. אחד ימות הציל אלפים. זה, אנחנו לא הקדוש ברוך הוא. הוא רוצה שימותו כולם, שימותו כולם. אנחנו לא נקריב יהודי אחד, כל יהודי זה עולם ומלוא, אנחנו לא יכולים לדעת. איך נדעת מי לבחור? האם ייתכן שנבחר אדם שהוא חף מפשע ונקריב אותו קורבן, כדי אדם שלא פחות, הגמרא אומרת, דמך פחות סומק מאחר, אדם שלך פחות אדום, מה זה מסמיק? זה מערמית אדום, סומק, אדום. אז אדם שלך יותר אדום משלו? מה, אתה אדם שלך יותר חשוב? מה קורה עם הבן אדם הזה? נגזר עליו גזר דין מוות בבית דין, רק עוד לא הוציא אותו להורג. התוכנית היא לסכול אותו עוד כמה שעות, ובאו הגויים חרבות, תנו לנו אחד אם לא נהרוג את כולכם. האם מותר לתת את אותו אחד שבמילא אנחנו נהרוג אותו עוד מעט? לא. למה לא? כן, מותר. לא, אסור. אסור, על אותו משקל, אסור. זה כמו שלא הורגים מישהו שעומד למות, המתת חסד. אז אני אשאל אתכם, לא, המתת חסד זה אדם שאנחנו, הוא לא... לא, כאילו גם מישהו שעומד למות, לא אסור. אפילו אם הוא עומד למות במוות טבעי, זה לא אומר שהוא רשע. הארי הקדוש נפטר גיל 40, הוא היה צדיק יסוד עולם. רמח"ל, אור החיים, רב נחמן מברסלב, שהרבה שמתו, נפטרו, אסור להגיד מתו על צדיקים, נפטרו בגיל פחות מ-40. אז מה זה אומר? שנגזר עליהם מוות משמיים בגלל שהם היו רשעים? לא. כל אדם והאורך חיים שהקדוש ברוך הוא נתן לו. אני אשאל אתכם שאלה. אדם שצריכים לסכול אותו ביום ראשון, שבת לא מוצאים להורג, ונפל עליו בניין בשבת, מוטט עליו בניין עם לבנים, ועכשיו הוא צועק מבפנים, הלפ! עכשיו בשביל להציל אותו צריך חלל שבת. הרי כתוב, פיקוח נפש דוחה שבת. ואם אנחנו נציל אותו תוך 3-4 דקות, הוא יחנק למוות. או מהמשקל יתרסקו לו עצמות, הוא לא יוכל לעמוד בכובד. האם מותר לחלל עליו שבת אחד כזה כדי להציל אותו, כי ממילא אנחנו סוכלים אותו מחר? כן, צריך לחלל. מה אתם אומרים? צריך לחלל עליו שבת. התשובה לשאלה הזאת היא בעצם אותה תשובה לשאלה
אם יש חיוב למישהו שעומד למות עוד 10 שעות, אם יש לנו על ידי מכשירים אפשרות להאריך את חייו ל-11 שעות, האם יש לנו חיוב לעשות את זה או לא? מה אתם אומרים? כן. 10 שעות, הרופאים אומרים, תוך 10 שעות, לפי מה שאנחנו רואים, הוא נפטר. אבל אם ניתן לו עכשיו את הזריקה הזאת, היא תעית את, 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 את ההתרדרות במצבו בעוד שעתיים. יש לנו חיוב או לא? כן, אולי בשעתיים האלה יקרה משהו. זה, אני אשאל אתכם שאלה, האם זה אותו דבר כמו אחד שצריך למות עוד 10 שעות והמשפחה שלו מנתקת לו את המכשירים שימות עכשיו, כיוון שהם רואים שהוא סובל וככה רועד במיטה, מרחמים עליו, מנתקים לו את המכשירים, גם אלו עוד מעט ימות, אז מה ההבדל? הם צריכים ללכת לעבודה. אין להם עכשיו זמן לעמוד כאן כל היום. הפוחדים שהעורך דין יסגור את המשרד, הם לא ידעו כמה בצוואה כתוב. אז אחד הלך ניתק, כדי שלהתקשר לעורך דין, אל תיסע, אנחנו בדרך. לא, אדם אסור לו להחליט מתי יהיה אדם. אז הנקודה היא כזאת, האם זה אותו דבר לקצר לו את החיים בשעה, ולא להאריך לו את החיים, האם זה אותו דבר? או שיש הבדל ביניהם? בכל מקרה לא צריך להתערב. התשובה, זה לא אותו דבר. לא להאריך זה פחות חמור מלקצר. לקצר זה רצח גמור. מי שקיצר לחולה את החיים אפילו בדקה, בשמיים דנים אותו כרוצח לכל דבר. נורא והיום. נורא והיום. אבל מי שלא האריך, גם כן יש לו בזה עבירה, אבל אין לו בזה דין רצח. אי אפשר להוציא אותו להורג. מה העונש של רוצח? מוציאים אותו להורג. אם תפסו אותך שני עדים, מנתק למישהו את המכשירים, אתה בבעיה. אבל אם תפסו אותך שאתה בתור רופא לא נתת את הזריקה המתבקשת, לא יכולים לעשות לך כלום. כי השם רצה שימות בתאריך זה וזה. יש עליי חיוב להאריך לו את הסבל? לא. ככה גם אמרו שהגמרא אומרת שרבי יוחנן היה לומד עם ריש לקיש, ושריש לקיש נפטר, רבי יוחנן השתגע. למרות שעשרה בנים של רבי יוחנן נפטרו בחייו, הוא לא השתגע. כיוון שכל החיים שלו למד תורה, השמחה של התורה הזנה אותו. ביום שנפטר החברותה של ריש לקיש, השתבשה עליו, גמרנו, קיבל שיתוק מוחין, לא יכול לתפקד יותר. עמדו כל חכמי הדור והתפללו שיפטר מהר, שהקדוש ברוך הוא ייקח אותו מן העולם. להרוג אותו בידיים אסור. אבל כולם התפללו, באותו יום הוא נפטר. אז שואלים, האם מותר להתפלל שהחולה ימות? נגיד, אדם יש לו אבא סובל בבית חולים, רואה אותו עם המכשירים, זריקות, מכשירי הנשמה, קומה, לא יודע מה. הוא כבר לא יכול לראות בסבל שלו. לנתק לו בידיים אסור. האם מותר לקרוא תהילים, ריבונו של עולם, קח כבר את אבא שלי ותשחרר אותו מהייסורים. מותר? מהגמרא הזאת רואים שכן. להתפלל זה עדיין ההחלטה של השם. אני לא הורג אותו בידיים. אתה יכול להתפלל 100 שנה והשם צוחק עליך. אתה יכול להתפלל, אין בעיה. תבקש, תגיש בקשה. נדון בה. 6 חודשים דיונים. בינתיים הוא חי. אנחנו התחלנו בשיעור הקודם סדרת תהילים, אם אתם זוכרים. עשינו את המזמור הראשון, והמזמור השני מתאים בדיוק למצב שבו אנחנו שרויים כרגע. יש לך על הנושא הזה, אני חושב משהו על המשבר שלנו. כן, קצת לפני, אז אולי בעצם, אם שדיברת על הצדיקים, אז אפשר להגיד, אז אולי לא בעצם שווה להיות צדיק, אם בדיוק שדיברת על הצדיקים. לא, אבל את שכחת פרט אחד חשוב, זה אולי אשמתי, שאני לא אמרתי את זה. הצדיקים לאן הולכים? הם הולכים למקום שאני ואת יכולים רק לחלום עליו כרגע. כל עוד אנחנו חיים, אנחנו רק בחלום שנגיע לשם. אחד שנרצח על היותו יהודי, קודם כל זה מעלה בפני עצמה. דבר שני, אחד שהלך צדיק כפרה על 10,000 אחרים שהם לא צדיקים, ובמותו ציווה עליהם חיים. אז אחד כזה הולך לגן עדן. כמה זמן את חושבת ייקח לו לזכור את מה שהיה לו פה בעולם? בזמן שהוא בגן עדן עם משה רבנו ודוד המלך, והנשמתו מתענגת על זיו השכינה.
כמה זמן הוא יזכור את זה שכל בוקר היה קם בשש בבוקר, שוטף את הפנים במים קרים, ועומד בתחנת אוטובוס, רועד רוחות בפנים, ועד שמגיע אוטובוס, עד שמגיע לעבודה, והבוס הזעפן שלו עושה לו פרצוף, ועובד, וכל היום הקליינטים מקללים אותו, ורבים איתו, ועצבים, ויש לו פועלים במשרד שאוכלים לו את הלב, ועכשיו הוא שעתיים עומד עד שמגיע הביתה, והילד שלו הפלגמט שם לו מוזיקה פול ווליום, אוכל לו את הלב, ורבים עליו עכשיו בבית, ומה אומר, זה מזל, ניצלתי מהגיהנום הזה. מי שבאמת סובל? עכשיו הוא בגן עדן, האם הוא הלך לגיהנום, הוא מתגעגע לאלה במשרד. זה פיקניק לעומת מה שהולך שם. אבל מה, אם הוא באמת הלך לגן עדן, הדבר האחרון שאכפת לו זה מה נשאר פה בעולם. רק מה הבעיה? מי שסובל זה המשפחה באמת. ה-26 יתומים, 26 גימטרי השם, י' ה' ו' ה'. אני אשאל אתכם שאלה, אתם יודעים, כל אסון שקורה, חובה עלינו, אף על פי שאנחנו לא יודעים דעת עליון. לעולם לא נדע דעתו של הקדוש ברוך הוא. יש דברים נסתרים, לא נבין, לא נדע. שומעים? יותר מדי רשרושים פה. פורים עוד לא הגיע, לא לרשרש. יש דברים נסתרים שאנחנו לא יכולים להבין אותם. איך הרמב״ם אומר? אילו ידעתיו, הייתיו. אם אני הייתי יודע את כל הסוד של הקדוש ברוך הוא, אני הייתי הוא. אז אנחנו לא מבינים, אנחנו לא יודעים את החשבונות, אנחנו לא יודעים מי היו האנשים האלה בגלגול הקודם, אנחנו לא יודעים מה החשבונות, לא יודעים כלום. אבל אנחנו צריכים לדעת שקורה אסון, הרי אפשר להביא 100,000 סוגי אסונות שונים. יכול היה להיות שריפה, יכול היה להיות תאונת דרכים, יכול היה להיות רעם, יכול היה להיות קצר חשמלי, יכול היה להיות, אני יודע מה, התקפי לב, יכול היה להיות אין סוף דברים, בניין התמוטט, חסרים דרכים של טרגדיות. כשהקדוש ברוך הוא מביא את הצורה הזאת, צריכים לחקור מה הוא רצה לומר לנו בדבר הזה. הרי הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו ברמזים, תמיד. מה באמת השם רצה לומר? אם הקדוש ברוך הוא היה מביא התקפת טרור על מצעד הגאווה, שכל המסואבים למיניהם עולים בדרך לירושלים להכעיס את כולם ולנפנף בדגלים, ואיזה ערבי הבא מתפוצץ עליהם והורג ארבעה, אז לא היו צריכים להיות גאונים כדי להבין למה זה קרה, כן? כי כתוב בתורה, משקף זכר זה עונש חמור מאוד. אבל שרואים שזה קרה בתוך בית כנסת עם אנשים צדיקים שנרצחו, אז זה מעורר את השאלה שבעתיים, על מה רעשה הארץ. ואם זה קורה בבית כנסת אשכנזי ולא בבית כנסת ספרדי, זה מקרה? גם לא. ואם זה היה קורה בבית כנסת ספרדי ולא בבית כנסת אשכנזי, זה מקרה? ודאי שלא. ואם זה, יש שני בתי כנסת אשכנזיים, אחד פה ואחד מעבר לכביש, וזה קרה באחד ולא בשני, זה מקרה? ודאי שלא. ואם שכבר נכנסים לתוך הבית הכנסת ויש 100 מתפללים ודווקא 4 אלה נרצחים, זה מקרה? ודאי שלא. כל מחושב על חוט השערה. אז אם ככה, מה השם רצה לומר? אז אני אגיד לכם דבר שאולי אתם לא יודעים אותו. לפעמים גם הצדיקים הכי גדולים בעולם נכשלים בדברים גדולים. אם תגיד לצדיק כמו שאלה שנרצחו, בוא תחלל שבת בשביל מיליון דולר לשבת, אין לו ניסיון, הוא לא יסכים. אם תגיד לו, הולך תשדוד בנק, הוא גם לא יסכים. אם תגיד לו לכתוב באינטרנט, אני יודע מה הדברים של זוהמה וזנות, הוא לא יסכים. אם תיתן לו סרטים מלוכלכים, הוא יעיף לך את זה מהיד, תתרחק ממני, פושע. אם תגיד לו לקלל ברחוב, הוא גם לא יסכים. אם תגיד לו, כך מכה, לך תרביץ לאיזה אחד שגנב לך פעם כסף, הוא גם לא יסכים. אבל יש דברים שאדם לא שם לב אליהם. למשל, בשנה, שנתיים האחרונות, יש מחלוקת גדולה מאוד אצל הליטאים, האשכנזים. זה מתחיל בישיבת פונוביץ', שזו הישיבה הכי חשובה של האשכנזים. שם נהיו שני מחנות. מחנה אחד של הרב הזה, מחנה אחד של הרב השני. חלק מהישיבה תומכים באלה, חלק תומכים באלה, והם מעליבים אחד את השני ונלחמים אחד בשני. אז תשאלו, אז למה הם לא נפרדים? שבעל ואישה מרביצים אחד לשני ומקללים אחד את השני, כל אדם בר דעת, מה יאמר להם? תיפרדו. תעברי את לך, תגיעו להסכם כלכלי, תיפרדו. מה שייך לגור כמו זאב עם כבש באותו בית? זה לטובתכם. תיפרדו.
אז עכשיו תשאלו, למה הם לא נפרדים לשתי ישיבות? הרי כבר היו דברים מעולם. התשובה זה מיליארד דולר. זה נכסים. זה ישיבה לא של יומיים שלוש, זה ישיבה של עשרות שנים. זה חולש על בניינים, על אדמות, ומשכורות, ותקציבים, ותורמים, שתורמים מיליונים, יש שם יותר מ-1,000 תלמידים. מקבלים משכורות, יש שם רבנים, יש שם מנקים, זה מפעל ענק. יש כאן יוקרה, יש כאן כסף גדול, יש עניינים של אגו, גם אצל צדיקים לפעמים האגו עובד. אז מה קרה? לפני כמה ימים נפל דבר בישראל. אם עכשיו הייתם רואים אדם לוקח כוס של לבן, כוס של לבן, ובא לרב עובדיה יוסף זכר צדיק לברכה, ומעיף לו את זה ככה בפנים. הייתם מזדעזעים עד עמקי נשמתכם? גם החילונים רובם היו מזדעזעים, אפילו אם הם לא מסכימים עם דעותיו, אפילו אם הם לא שומרים מצוות. עצם זה שראו כזה דבר שהולכים לרב זקן, שכל חייו למד תורה ועשה מצוות, אפילו שהוא לא מוצא חן בעיניך, כן? בהשקפה או בדעות וכו', ושפכו לו לבן בפנים, היית מזדעזע. אבל לא צריך ללכת לרב עובדיה. ואם היה רב רגיל מקומי מהשכונה, בן 70, שאיזה אחד זרק לו לבן בפנים, גם היו מזדעזעים? היו מזדעזעים, נכון? ואם היה זקן חילוני, בן 70, שהיו זורקים לו לבן בפנים, גם כן הארץ הייתה רועשת ומזדעזעים, כן. ואם היה ערבי בן 70, זה ערבי מיפו, יושב ברחוב, משחק שיש בשביל מישהו, בא איזה יהודי או לא יודע מה, לקח פחיל לבן, בקבוק, כוסית לבן, וזרק לו לערבי בפנים, ככה, ומראים את זה בטלוויזיה עכשיו. גם כן היו מזדעזעים, כמעט כולם גם כן היו מזדעזעים. עצם הדבר הזה לשפוך, לירוק לבן אדם בפנים, או לזרוק לו לבן בפנים, זה דבר שמעורר גועל. זה, איך אומרים, זה השפלה נוראית. יש דיון בגמרא, מה יותר משפיל, שאתה נותן לאדם סתירה עם כף היד או עם גב היד? נתת לו סתירה ככה או ככה? מה זה משנה? זה אסור וזה אסור. מה זה משנה מה יותר אסור? שניהם אסור, אז אסור, מה? תשובה, כדי לדעת כמה פיצויים תצטרך לשלם לו על בושת בבית הדין. תובע אותך בבית דין שנתת לו סתירה ליד קהל, צריכים בבית דין לדעת איך הייתה הסתירה. אם הסתירה הייתה ככה, דוגמה $1,000. אם היא הייתה ככה, אז התעריף הוא יותר גדול. למה? כגודל ההשפלה, כך גודל הפיצויים. אם הוא ביזה אותך בפני שני אנשים, נו, לא נורא, רק שני אנשים ראו. אם ביזה אותך בפני 20, עילבון הרבה יותר גדול. אם ביזה אותך לעיני כל האומה, עילבון אחר הרבה יותר גדול. עכשיו, אם אדם שהוא איזה פרופסור גדול ביזה אותך בוויכוח, לא כל כך נורא. כי אתה בעצמך יודע שהוא גאון גדול, ואתה לא ברמה שלו, אז בסדר, אז הוא התקיף אותך. זה לא סוף העולם. להפסיד אליו זה לא בושה. אבל אם איזה אומלס פלגמט מהרחוב שלא יודע קרוא וכתוב, קם עליך וצעק עליך, והתחיל להשתולל, זרק עליך נעליים, זה הרבה יותר מבזה. למה? אם רב גדול צעק עליך, לא נעים, אבל אתה אומר, תשמע, טוב, מה אני ומה הוא, איפה אני, איפה הוא, אני לא יודע, עשירית ממנו. אבל אם איזה עם הארץ שפל בא ומשפיל אותך ומבזה אותך בעניינים של חוכמה, הבושה היא הרבה יותר גדולה. זאת אומרת, רואים שבושה זה לא דבר השווה לכל נפש. זה גם תלוי, ביזית עשיר, ביזית עני. הגמרא דנה בזה, זה סוגיות שלמות, כמה צריך לשלם בושת. למשל, אם שברת לאדם את היד, אתה צריך לשלם לו ריפוי, לרופאים, אתה צריך לשלם לו על הכאבים, אתה צריך לשלם לו על העבודה שהוא מפסיד, ויש ממד של בושת. איזה בושת יש בזה? אני שואל אתכם שאלה, אם עכשיו יש איזה ישראלי אנונימי ששברו לו את היד והוא עכשיו בא עם גבס לעבודה, יש בזה בושה? לא, קצת לא נעים, אבל אין בזה בושה. אבל אם שברו לביבי את היד, וביבי עכשיו צריך לנאום ככה באום עם גבס, הוא מת מבושה. אף על פי שגבס, מה, אני פשעתי, מה, אני לא עשיתי כלום. שבר לי היד, מה אני אעשה? שברה לי היד, תאונה, מישהו בטעות פצע לי את היד, ושברה לי היד, אבל לא נעים לעמוד באום או בכנסת עם גבס. אז רואים מכאן שלא, אותה פעולה בשני אנשים, כאן נעשתה עבירה, פה לא. זה ברור, נכון? אז עכשיו הנקודה היא כזאת.
לפני שבוע, ממש יום יומיים לפני האירוע שקרה לצערנו הרב, בתוך הישיבה, באמצע תפילת ערבית, יש אחד שקוראים לו הרב ברמן. איך מכירים אותו כולם? הוא אומרים עליו שהוא המתמיד הכי גדול בעולם בתורה. מה פירוש מתמיד? לעולם לא תמצא אותו מבזבז דקה מהחיים שלו בלי ללמוד תורה. חוץ משינה, שירותים, דברים שאדם חייב, אין לו ברירה. אין מציאות שתמצא אותו משחק קלפים. או שסתם מטייל בפארק, או שהולך לרקוד באיזה מקום. אין כזה דבר. זאת אומרת, אתה יודע דבר אחד, אם הוא לא יושן, ישן, או אם הוא לא בשירותים, הוא ודאי לומד. ואין לך מה לפחד, אתה יכול לשים כבר את הכסף שלך ולא תפסיד. אני, יש לי בן דודה אחת כזה. פעם לקחתי שני עשירים אליו הביתה. ידעתי שהוא מגיע מהישיבה עשוות 9 ומשהו, 10 הוא כבר במיטה. כי הוא קם... עוד שעתיים הוא כבר חוזר לישיבה. צ'יק צ'אק, הוא בא לישון 2-3, והוא הולך לחצות. אז ידעתי, זה הזמן להשיג אותו, בסביבות 10. ממש בדקות האלה שהוא מתכנן למיטה. אז אמר, אז השירים האלה אמרו, אתה בטוח שהוא בבית? אמרתי, כן, זה השעה עוד שהוא חוזר, הוא מתארגן עכשיו לישון. אז אמרו לי, אז אמרתי להם, אל תדאגו, עכשיו הוא בטוח, הוא לומד. אז הם אמרו לי, איך אתה יודע שהוא לומד? מה, הוא כל היום היה בישיבה, מהבוקר, מ-4 בבוקר עד עכשיו היה בישיבה, והוא בא הביתה בשביל ללמוד. אמרתי להם, אין כזה דבר שהוא לא ילמד. כל מצב הוא לומד. ככה הוא דבוק בתורה ובהשם. כל מצב. אז הם היו מתים לתפוס אותי בהגזמה. יודעים, אני ככה, הם כבר דרוכים. רק הגענו לשכונה, הוא גר בקומת קרקע, מטרסדוף, פנים מהירות, 9, קומה ראשונה, דלת שמאלית משמאל. אתם מוזמנים. כל פעם שתהיו את השכונה, תבואו ב-22:55, הוא עומד בדלת עם הסטנדר בעמידה ולומד. חוזר על כל מה שלמד היום. עוד הדלת היא קצת פתוחה, אני כבר מהדלת קולט אותו עם הסטנדר, כי הבית כל כך קטן. אתם יודעים מה זה הדירות של הארץ, דירות הקטנות. אז אין מקום, בסלון ישנים כל הילדים, חיים בדלות ובאושר, ו... כבר בדלת יש לו פינה של חצי מטר על חצי מטר לעמוד. הרי איך הרב עובדיה נהיה הרב עובדיה? הם גם גרו הרבה אחים ואחיות בדירת חדר יותר קטנה מהסלון הזה. לא היה חדרים באז, היו בונים חדר אחד גדול. אני זוכר סבתא שלי איפה שהיא גרה, היה חדר עם מיטות. כל החדר מוקף במיטות, זהו, כך היה. האוכל בתור בין המיטות. רק השירותים היה בביתן בחוץ, בגינה מאחורה. זהו, והיה מין כניסה כזאת, שזה כזה חצי רחוב, חצי בית, וחדר אחד, ואני אמרתי לאבא שלי, מה, כולכם ישנתם כאן, כל האחים והאחיות? אומר לי, כן, מה חשבת? והיו מתקלחים עם משפך. אתם מכירים את המשפך? היו ממלאים את זה מים, כמו שמשקים את הגינה, ככה, לא היה אור, בשירותים לא היה אור, בארץ. שאני הייתי ילד, בארץ, ככה חיו, מה? היום כל אחד מתלונן, יש לו 3-4 חדרים, קטן כאן, צפוף כאן. אז מסופר על הרב עובדיה שהוא היה לומד, היו שוטפים את הרצפה, האמא או האחיות שלו, אז הוא היה עומד שעות על כיסא עד שיגמרו, נגיד שעה, עומד על כיסא ולומד, כדי לא להפריע, אין איפה לעמוד. יש לך 30 חדרים בווילה שלך, תלך תרבוץ על איזה מיטה. הוא היה עומד על הכיסא והם שוטפים, כשמתייבש יורד מהכיסא, מרוב האהבה לתורה. אז אני באתי עם השני גבירים האלה, אמרו לי, איך ידעת שהוא לומד? טיבה, אני לא יודע אם יש לי עסק. זה הרב ברמן, יצא שמו בכל עולם התורה, שהוא המתמיד הגדול. באמצע תפילת ערבית שהוא מתפלל, בא איזה פרא אדם, שקורא לעצמו חרדי, לקח לבן, שפך לו בפנים. איך שראיתי את זה, את החליפה שלו מלוכלכת כולה בלבן, אמרתי, איזה טרגדיה עומדת לקרוא בעולם האשכנזי. ככה עבר לי בראש. במו עיניי, יום לפני זה קרה, יום או יומיים לפני, אל תתפסו אותי במילה, אבל לא יותר מיומיים, לפני האסון הנורא שקרה. ואיפה זה קרה? גם בירושלים, באותה קהילה. למה זרקו עליו? בגלל שיש מחלוקות בתוך הישיבה, אמרתי לך, פוליטיקה, שני מחנות, אלה הולכים עם הרב הזה, אלה הולכים עם הרב הזה, אז הוא כנראה, ממילא הוא שייך באיזה קבוצה אחת, אז הקבוצה השנייה, כעסה. אז משהו שם קרה, תראו מה גודל המחלוקת. משה רבנו גדול עולם, קורח גם גדול עולם. לא היה פרייר קורח, שבט לוי, מיליארדר, עד היום אומרים עשיר כקורח.
כתוב שהכמות המפתחות שהיה לו לאוצרות שלו, איפה שהוא היה מחביא אותם, היה לו נגיד מנעולים, כמות המפתחות שלו, היית יכול להעמיס חמורים בסקים מרוב שהיה לו מפתחות, כספות, מרוב שהוא היה עשיר. עשיר כקורח. אז קורח בא לעשות מחלוקת נגד משה. לא מהיום המחלוקות. הגמרא אומרת, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים. כל מחלוקת שאינה לשם שמיים אין סופה להתקיים. מה פירוש מחלוקת לשם שמיים? יש בישיבה ויכוח גדול מה האמת. מה השם מתכוון במילה הזאת בתורה? כל אחד רב, צועק, משתולל, קופץ, מביא ספרים, ויכוחים, יומיים. מה באמת מניע אותם? האמת, רוצים לדעת מה האמת של התורה. זה יפה מאוד, השם נהנה מזה, אין שום בעיה. אבל אם יש כאן אגו, פוליטיקה, להשפיל את השני, כמו בכדורגל. מה זה כדורגל? מי ישפיל את השני יותר? תרבות יוון. חוץ מזה, מה יש בזה? לבעוט בחתיכת אור מטופשת. רק שאנחנו השפלנו אתכם. זה כל המהות של המשחק. מה זה אגרוף? שניים מרביצים אחד לשני. מי יפיל את השני שיצחקו עליו, שהובסת? מה זה זה? מה זה? ותראו איך אנשים נהנים. אני לא מבין, אדם נורמלי יכול ליהנות מכזה דבר שרואה אחד מרביץ לשני עד שהוא נופל ומת? מה יש בזה? איזה מין דבר נורמלי יש בזה? אדם צדיק, עצם זה שראה בן אדם, לא יהודי, עזוב, בן אדם מרים יד ונותן אגרוף לשני, היה צריך להתחלחל עד עמקי נשמתו. קל וחומר לא לעמוד ולצרוח, יש! הרוג אותו! Give it to him! שומעים? בואו רק נסכם את המזמור השני, שלפחות נוכל לומר שעשינו פרק שני בתהילים. למה רגשו לאומים, כותב דוד המלך לפני 3,000 שנה, למה רגשו גויים ולאומים יהגו ריק? למה נאספו ברעש עמים? שימו לב, הוא מדבר על תקופת אחרית הימים, זה נבחר לפני 3,000 שנה, יקריי מפז, יקריי מפנינים, הכל בנבואות ברוח הקודש. תראו מה הוא כותב לפני 3,000 שנה על מה יקרה בימים שלנו. זה עלינו, עלינו מדובר, תראו, על אחרית הימים. למה רגשו גויים ולאומים יהגו ריק? אתם, כולכם פה ישראלים. חלקכם היה באוניברסיטה. ואף על פי שאתם לא פרופסור ללשון או לשפה העברית, בכל זאת עברית אתם יודעים, נכון? אוקיי. וגם אם היינו מביאים לכאן את הפרופסור מהאוניברסיטה העברית עם דוקטורט לעברית, אני מבטיח לכם שחצי מהמילים אין לו מושג מה הם פה בכלל. בכלל לא יבין מה מדובר פה. בואו אני אסביר לכם מילה במילה, מה כותב דוד המלך על המצב שלנו היום, לפני 3,000 שנה, ובזה נסיים. למה רגשו גויים? למה נאספו ברעש? הגויים עושים הרבה רעש. ולאומים, אומות, יהגו ריק, יחשבו, מה זה יהגו? לא כתוב ידברו. מה זה הגה? מה זה יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך? גם מחשבות. מה שאני מדבר בלב, בלי בשפה, גם אלה יהיו לרצון. לפעמים אתה עובר לך מחשבה טובה ולא הספקת להגיד. משהו השיח את דעתך, גם את זה תחשיב, כאילו אמרתי. גוריק, הגויים לא רק ידברו, גם עובר להם כל מיני מחשבות זדוניות נגד עם ישראל. מה זה ריק? לשווא. סתם. התייצבו מלכי הארץ, כל המלכים של האומות, למה הם מתאספים במגדל בבל של מנהטן? מה זה מגדל בבל של מנהטן? האום. אתם יודעים, תסתכלו על הלוגו של האום, על הסמל של האום. לא תאמינו. בדיוק מגדל בבל. לא האמנתי. אני אמרתי, האום של היום זה מגדל בבל, למחרת אחד שלח לי תמונה מגרייטנק, איזה עורך דין אחד, של התמונה של הדגל של האום, ותמונה היסטורית של מגדל בבל. הרי מגדל בבל היה בנוי עגול, והיה רחב מלמטה, ואחר כך קצת יותר צר, כמו טלסקופ כזה שפותחים אותו, כמו האנטנות,
אתם רואים אנטנה, אז מלמטה זה רחב, לאט לאט הולך ונהיה יותר צר. ככה היה מגדל בבל, והוא היה חתוך. היה לו מין, כמו ברומא, שהחומה היא לא גמורה לגמרי, ככה נראה הבניין של האום. הם שמו את זה על הדגל שלהם, מגדל בבל, למרוד בקדוש ברוך הוא. מה זה מגדל בבל? לבלבל את העולם. מאיפה זה בא השם הזה בבל? לבלבל את האידיאולוגיה שבעולם, להגיד שגיי זה מצווה, להגיד שאחד שלא מאמין בהשם, שמאמין בהרבה בוראים, טוב מאוד. להאמין בתרבות יוון, להאמין בכל מיני שטויות, זה מה שהם עודדו. למה אבא נבנה במגדל וראשו בשמיים ונלחמה בהשם. מה זה? הולכים להילחם, מה? יכולים להילחם בקדוש ברוך הוא בבחינה פיזית? אלא להילחם בו הכוונה, נראה שאנחנו יש לנו כוח לא פחות מנו. אנחנו השולטים. ואנחנו נשליט את האמונות שלנו בעולם. כמה שנקרא בימינו בישראל בגץ. שומעים? אז תשמעו טוב. אז הוא אומר לך דוד המלך, ורוזנים נוסדו יחד. מתי קרה באחרית הימים שכל המלכים נועדים ביחד? באום. תשמעו טוב, על השם ועל משיחו. על הקדוש ברוך הוא ועל משיחו. מי זה משיחו? מדובר פה על ימות משיח. ברגע שהמשיח יתגלה בעולם, ירד מהר הזיתים, כמו שכתוב בזכריה י' ד', כל העולם מיד יעשו כינוס חירום באום. קרה משהו בירושלים. היהודים, יש כאן איזה משהו שאנחנו מבינים מהתנך שזה לא לטובתנו. אתם יודעים, יש מחלקה פה באמריקה, בממשלה, לא תאמינו במה הם מתמחים. שמעתם על DOD? שמעתם על CIA, נכון? שמעתם על FBI, נכון? יש המון סוכנויות. יש סוכנות אחת שאף אחד לא שמע עליה. היא ממומנת על ידי ממשלת ארצות הברית. יש להם מקום, בניין, פועלים, מאות של עובדים. ואתם משלמים את המשכורות שלהם במיסים שאתם משלמים כאן באמריקה. DOD. Department of Stupidity. No, no. DOD, Department of... Department of Defense, זה מה שרשום בגוגל. שמעו טוב, אתם רוצים לשמוע מה זה? מחלקה שלומדת את התנך ובודקת כל הזמן איזה מהנבואות של הנביאים היהודים התחילו בעולם כדי לדעת להיערך בהתאם. שמעתם את זה בחיים שלכם או לא? לא יודע, משהו, איזה מילה, אולי זה DOP, אולי Department of Prophecies, לא יודע. אני קיבלתי אלם, אני רק אתמול נודע לי את זה. שמעתם? אתמול נודע לי את זה. אתה יכול, תחפש אותם בגוגל, DOD. DOP או DOD. שומעים? אני רואה את זה, שלח לי, אני ברוך השם לומד הרבה, איך אומרים? מכל מלמדי השכלתי. יש לי כל, מספיק שאני לומד אימייל אחד מזה, אימייל אחד מזה, זה מלמד אותי ביזנס, זה מלמד אותי זה, זה מלמד אותי מדע, זה מלמד אותי על פרארי. כל אחד מלמד אותי על משהו, אני לאט לאט נהייתי גאון עם השנים. פתאום חושבים שאני זה, יש לי איזה 60 דוקטורטים. המציאות, בא לי עורך דין, ספר לי על כל מה שעובר אצלו במשרד, מזה אני מבין הכל. בא לי מתכנת מחשבים, ספר לי על עולם התכנות, הבנתי. אחד מוול סטרים ספר לי מה הולך שם, הבנתי. רופא מספר לי מה הולך בבתי חולים, הבנתי. אחד עכשיו בא לי עכשיו מ... לא מפנמה, ממדינה שם שספרדים, גם כן שם מימי הביניים. דפרמן אוב? Department of Defense, אבל תשמעו מה זה Department of Defense. It's being militarized to develop operational tools to target peaceful activities and protest movements around the world. כן, אבל לא, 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 לא. אבל זה לא הם, לא זה. זה משהו אחר, מה שאני אמר. שמע טוב, במאמר שהוא שלח לי, כתוב שהם יושבים ולומדים את נבואות יחזקאל, ירמיה, זכריה, על אחרית הימים. כי הם יודעים הגויים, אני חושב ששמתי את זה בדף של הפייסבוק שלי באנגלית, תבדקו שם. הם יודעים שיום אחד יגיע הסוף שלהם, הם לא מטומטמים. חלק מהנוצרים, הם חושבים שהמשיח יבוא, אז הוא בא בשבילם. הם לא מבינים שהמשיח יבוא, יתחיל לדבר אשרי יושבי ביתך, הם בכלל לא ידעו מה הוא רוצה מהם. יש אחד רב ברקוביץ' בלוזן, בשוויץ.
הוא הלך לשוויץ, הוא גר שם. אז יום אחד באו, אמרו לו, אדוני, אתה עוד מעט הוויזה שלך נגמרת. אתה הגשת ניירות לקבל תעודה, פספורט שוויצרי. אמרת, עשו לו רעיון עבודה. אז הוא בא לרעיון, ישבו שם איזה 10 שוויצרים, שהם הדירקטוריון, שהם צריכים להחליט אם לקבל ניירות או להמליץ עליו או לא. אמרו לו, תן לנו סיבה אחת מה אנחנו צריכים אותך פה בשוויץ. וככה היה הרעיון, הוא כותב את זה בספרו. אמרו לו, מה אתה עושה? אומר, אני חזן, אני בבית הכנסת של היהודים, שר, מתפלל, מלמד אותם תורה. אומרים לי, מה? אמרים לו, אבל אנחנו בתור שוויצרים, מה לנו לזה? תן לנו איזה סיבה, למה שווה לנו להחזיק אותך בשוויצריה? הבאת איתך מיליונים להשקיע פה בכלכלה, יש לך איזה דוקטורט, משהו מיוחד, אתה איזה מדען, תן לנו משהו, מיד ניתן לך. כן? אמר להם, אני אשאל אתכם שאלה, אתם מאמינים ביושקה? אמרו, בטח, אנחנו נוצרים. אמר להם, אתם גם מבינים שהוא אמור לחזור, נכון? שימו לב איך הוא הרים עליהם. אמרו, שור, התחילו ככה, מה, יהודי הרב הזה הוא מדבר על יושקה? ימות משיח, ימות משיח הגיעו. אומר, ושיושקה יופיע פה בלוזן, ויתחיל להגיד שהוא רוצה לגאול את כולכם, והתחילה הגאולה. באיזה שפה בדיוק הוא ידבר? הרי הוא לא יודע שוויצרית, לא יודע גרמנית, לא יודע. הוא יתחיל לדבר עברית. זו השפה שהוא נפטר איתה, הוא לא יודע שפה אחרת, לשון הקודש של התורה. אז מיד אתם כולכם תצטרכו לבוא לאיזה רב יהודי שיתרגם לכם את השפה העברית הקדומה. היחיד שיוכל לקשר ביניכם לבין יושקה זה אני. אלה התחילו להתגלגל מצחוק. ששוויצרים כולם יצחקו, מיד כל אחד תפס את החותמת שלו, נתנו לו ויזה ונשאר בשוויץ. כעבור כמה שנים, סיפור מהסרטים זה, כעבור כמה שנים, אז הוא היה באיזה מקום, אז בא לו איזה גוי שוויצרי עם חיוך ארמומי כזה, אומר, הלילה זה לילה מיוחד. מה היה? ליל קריסמאוס. חג המולד. קריסמאוס. אז עכשיו אומר לו הגוי, איזה לילה יפה ומאושר יש לנו הלילה. אז אמר לו הרב ברקוביץ', זה היום הכי מאושר בחיי. אז הוא אמר לו, מה? אתה סלברייט קריסמאוס? אתה גם כן חוגג את חג המולד? הגוי יצאו עיניו. אומר לו, בטח שאני חוגג. אמרתי לך שזה הלילה הכי מאושר בשנה אצלי. אז הוא אומר לו, תסביר את דבריך. הוא אומר לו, איך אני יכול להיות יותר מאושר מזה שהלילה באים מיליוני נוצרים להשתחוות ליהודי? איך אני יכול לא להיות שמח? אחרי 3 ימים, כל זה הוא כותב בספרו, בא לו הגוי הזה, אומר לו, הרסת לי את החיים. מהרגע שאמרת לי זה, אני לא מסוגל יותר להתפלל ליושקה. I got it that he's a Jew. I can't stand him. אומר לו, והם לא מחמיאים את האנטישמיות שלהם שם. אומר, עכשיו שאתה הסברת לי שכולנו משתחווים אליו, ירד לי החשק, החזיר אותו בשאלה. בקיצור, הוא שאל פעם שאלה, הרב הזה ברקוביץ', הוא שאל שאלה, הוא אומר, מה יותר גרוע להיות רב או חזן? אמר, רב יותר גרוע מחזן. למה? את מי מכבדים יותר? חזן או רב? מכבדים את הרב. אז מה, אז למה יותר גרוע להיות רב? אז הוא אומר, פעם איזה חזן בא לקבל עבודה באיזה בית כנסת מפואר, אז הוא בא, אמרו, מי הנשיא של הקהילה? אמרו לו, זה העשיר הזה. אז בא אל העשיר, אומר לו, אני שמעתי, אתם מחפשים חזן, תן לי בבקשה להתפלל, אני אדגים לך את הערבות קולי. אמר לו, בבקשה, תעלה. אז הוא התפלל, שר לו כל מיני שירים, כשנגמרה התפילה, הוא בא אליו לנשיא, נו, מה אתה אומר? ככה, בביטחון. אמר לו, דווקא אהבתי. אומר לו, איזה קטע הכי הרבה אהבת בתפילה מכל מה שעשיתי? אומר לו, את התפילת 18. שהיה לחש, שתקת. 5 דקות שתקת, זה אהבתי הכי הרבה. אז הוא שואל הרב ברקוביץ', מי עדיף, רב או חזן? אז הוא אומר, אני אגיד לכם מה, רב, למה רב, למה חזן עדיף על רב? אומר חזן, כולם נרדמים לך מאחרי הגב.
רב, כולם נרדמים לך בפנים. לא נעים. נרדמים מאחור, אתה לא רואה. אתה עומד עם הפנים לקהל, נרדמים. נו, בסדר, לא מבזה. הרב מסתכל, רואה, עכשיו יושבים לו אלף איש, ככה, כל אחד מנקר. עכשיו, לפעמים הרב אומר לו, משה, תאיר אותו. אז מה הוא עונה לו? אתה הרדמת אותו, אתה תאיר אותו. יש איזה אחד בא להרצאה, אז כבר יצא לו שם שהוא מרדים, המרדים הלאומי. אז הוא בא, אז אף אחד לא בא. אז פתאום בא איזה אחד, התיישב. אמר, איזה מזל, לפחות עכשיו אני לא אדבר לקיר. אני חייב לדבר, משלמים לו כסף. אמר, לפחות עכשיו בא אחד, אני אוכל להגיש להם את החשבון. כי אם לא בא אף אחד, יגידו לי, מה דיברת? תגיד לנו כמה עלה לך נסיעות ותחזור הביתה. מה, אתה מדבר לקיר? אבל אם בא אחד, אז לפחות יש לי עכשיו להגיד, עשיתי דרשה, היה קל. לא צריך פרט כמה, זה לא שקר, היה קל. אז הוא בסוף ההרצאה, לקראת הסוף, הוא אומר לו, אני רוצה להודות לך שבאת באמת היום, וזה בזכותך אני יכול לדבר. הוא אומר לו, אם אתה יכול קצת לקצר, כי אני המרצה הבא אחריך. מה אתה עכשיו עושה לנו? טוב, בקיצור, אז נסיים את הפרק הזה תהילים. תראו מה כתוב כאן. אומר ככה, התקבצו כל הרוזנים והמלאכים יחדיו על השם ועל משיחו. נגד הגאולה של היהודים. ננתקה את מוסרותמו ונשליחה ממנו אבותמו. בואו אני אפרש לכם את זה, אני יודע, זה נשמע סינית. מה זה ננתקה את מוסרותמו? ננתקה זה נקרא. מה זה מוסרותמו? מי יודע מה זה מוסרותמו? מוסרותמו? כן. מוסריות? רצועות העול שמעלינו. מה זה לייסר אדם? אשרי אדם כי תייסרנו. תייסרנו זה הכוונה, תנקוט בו באמצעים נוקשים. אז למה אשרי? למה הוא מבר מזל, אחד שחשב הוא מייסר אותו? כיוון שהוא מונע ממנו ללכת להיות רשע. בזכות ההיסטורים הוא כל הזמן מכניס לו סתירות שיחזור לדרך הישר. כמו אחד שנוסעת עם בעלה, כל דקה הוא נרדם. מה הוא עושה? דיבורים לא מהירים אותו. אז כל דקה יצא לו סתירה. פא! הוא מתעורר עוד שתי דקות. עוד סתירה. כל הדרך מברוקלין למונסי, 500 סתירות הוא קיבל. עכשיו הסתירות שהיא נותנת לו זה מאהבה או משנאה? זה מאהבה, היא לא רוצה שימות. אפילו, גם דואגת לעצמה כמובן, כן, אבל... בקיצור, יש כאלה הפוך, הן פותחות לו את החגורת בטיחות, ואת שלהם הן שמות טוב טוב. אז עכשיו, יש איזה אחד היה בבית חולים, אז עכשיו הוא יושן בחדר, יש שני מיטות בבתי חולים. חולה אחד ליד החלון, חולה אחד באמצע. אז זה שבאמצע, זה שבחלון אוכל לו את הלב שנתיים. כל יום אומר לו, אך, איזה פארק יפה, איזה ילדים חמודים, כולם היום באו, זורקים כאן כדורים, שמש זורחת, שקדיה פורחת. אבזים, תראה, יש היום ברבורים. עכשיו, הוא, שניהם ככה פשוטקים, והוא אומר, איזה חיים יש לי, כל החדר המלוכלך הזה, קורי הקביש, והוא, ותראה איזה מזל יש לו, יושב ליד החלון. עכשיו, מה קורה? הוא מדי פעם היה מקבל סיג'ר, התקפה ככה במוח. זה הפנימי, יש לו לחצן מצוקה, הוא לוחץ, מרצים הרופאים, מצילים אותו. יום אחד הוא סיפר לו יותר מדי על הברווזים וזה. אז הוא אמר, אני אראה לך מה זה, אתה הברווזים, ואני כאן אסתכל על התקרה הזאת. הוא קיבל התקפה, הוא עשה את עצמו ישן ככה, ישן. עד שהוא ראה שהוא ככה מת, ככה, הפסיק לרעוד, אז הוא התחיל ללחוץ. אז באו כולם. תות, קו ישר, מת. אומרים לו, למה לא התקשרת קודם? הוא אומר, מה אני אעשה? הייתי ישן, פתחת את העיניים, פתאום אני רואה שהוא ככה רועד. טוב, מה יכולים לעשות? הוא אומר לה, תשמעי, כיוון שאתם כבר לוקחים אותו עכשיו למקרר, תעבירי אותי תחליפי מיטות. תוציא, אני עכשיו יש לי פזם פה, אתם מביאים חולה חדש, תכניסי אותי ליד החלון. היא אומרת, למה? דווקא פה נחמד. אומר לה, שלא יהיה הבנות, תחפי אותי מהר לחלון. טוב. אם זה מה שאתה רוצה, בבקשה. דחפה אותו לחלון, הוא מסתכל, מה הוא רואה? איזה ערבי מנקן את המסדרון שם. מסדרון בבית חולים, לא פארק, לא ילדים, לא ברווזים.
על מה הוא מת? שאכל לחבר שלו את הלב. אם הוא לא היה ככה, רוצה שחברו ייקנה. הוא היה חי אולי עוד 20 שנה. בקיצור, מה זה ננתקה את מוסרות אמו? ננתק את הרצועות עול. רצועות שקושרות אותך שלא תפרוק עול. בוא, איך אומרים? זה מה שנקרא נפרוק עול. נפרוץ מהגדרות שהקדוש ברוך הוא קבע בעולם. מצד הגאווה. חוף הים, ברים ביום כיפור, חמץ בפסח. ננתקה את מסותנו, נעזוב אותנו מחבלים של הלכה, ועזוב אותנו, יראה חטא עם אסו, כמו שכתוב בגמרא. ונשליחה ממנו אבותמו. מה זה? נשליחה, יודעים כולם מה זה. מה זה אבותמו? זרוק את האבונות. חבלים עוד יותר אבים. אבותות. אבותות, בדיוק. יושב בשמיים ישחק. מי זה יושב בשמיים? קדוש ברוך הוא. מה זה ישחק? צדיק וסמך זה אותו דבר, אתם יודעים, משתמשים בהם גם זה וגם זה בלשון הקודש. יושב בשמיים ישחק אדוני ילעג למו. איך אומרים בארץ? מסתלבט. קדוש ברוך הוא מגחך על המטופשים האלה. עושים תוכניות, איך לכבוש את ירושלים, את הארץ, סגר על ישראל, איך אומרים, סנקציות, כל מיני דברים, התנחלויות, זה וכו', ניקח את ירושלים, לא, ירושלים, לא, איך אמרו לפני שבוע האמריקאים? לישראל אין בעלות על ירושלים יותר ממה שלפוטין יש על אוקראינה. שמעתם או לא? לא. ככה אמר אובמה וחבריו. בקיצור, חוסן, חוסן. כך, אז עכשיו, אז ידבר אלמו באפו. כן, אז תמיד, מהרסייך ומחרבייך ממך יצאו. תשמע, תשמע טוב. יש בארץ שני אויבים גדולים לעם ישראל. מי הם האויבים הגדולים של מדינת ישראל? א', השמאלנים, ב', נטורי קרתא. לא ראיתם היום חדשות? ימח שמם ושם זכרם, שני נטורי קרתא או ארבעה, אני לא יודע כמה היו שם, הלכו לנחם את ההורים של השני רוצחים האלה במקום שהם גרים בירושלים שם, במזרחית, על זה ששני ילדיהם נרצחו על ידי הישראלים. שמעתם איזה מנובלים? וואו. אז עכשיו, במדינה מתוקנת, אתם רואים מה חורבן הדמוקרטיה? במדינה ללא דמוקרטיה מטופשת עם זכויות לשונא השם ושונא התורה ושונא היהדות, במדינה מתוקנת מיד היו מוציאים אותם להורג. על המקום, לשלוח משטרה, לאסור אותם, להביא אותם לכיכר העיר, לתלות אותם ולהשאיר את נבלתם שנה, שכולם יראו ואף אחד לא יעיז לבגוד בעם שלו. התורה אומרת, מי שבוגד בעמו צריך לקבל עונש שבעתיים יותר חמור מסתם רשע. שבעתיים. גם מי שבוגד, גם את מה שהוא הוריש לילדים שלו לוקחים לו. סתם מחלל שבת שמוצאים אותו להורג, נשאר הבית, הילד שלו יורש. היה לו עסקים, הילדים שלו יורשים. לא מאנשים. אבל אם בגד בעם שלו, הכל לוקחים, לא משאירים כלום. על בגידה אין רחמים בתורה. שמאלנים האלה שכל הזמן נלחמים בעד הערבים ועושים הפגנות בעדיהם, הם שונאי ישראל ואויבי העם היהודי. אין להם זכות חיים. במדינה נורמלית, אפילו פה בארצות הברית, היו דואגים שהם לא יראו לעולם אור יום. ודאי לא נותנים להם לשבת בכנסת ונותנים להם מזכורות וזכויות ונהג והבטחה. שמעתם כזה דבר? הבטחה. מאבטח למחבלת שהרגה חיילים על האונייה. מאבטח שמים לה. ככה זה. איך אמר שלדון אדלסון, היהודי הכי עשיר בעולם? לפחות עשיר, אבל יש לו שכל. יש עשירים קוף יותר חכם מהם. מה אמר שלדון אדלסון לפני שבוע? שמעתם? היה ועדה של המיליארדרים. אמר, איפה כתוב בתנ"ך שישראל חייבת להיות דמוקרטיה? לא כדאי שיהיה דמוקרטיה בישראל, זה רק צרות מביא. צודק. הנה, עכשיו ביטלו את העיתון שלו בארץ. למה? העיתון שלו ימני. זה מכעיס את השופטים בבגץ. השונאי ישראל, האוהבי ישמעאלים, הערבים מחבלים, כועסים שיש עיתון ימני. ממתי היה בתקשורת מקום לימין?
אף פעם לא היה כזה דבר. פתאום אחד, יש לו מיליארדים, מה זה בשבילו לזרוק 20 מיליון דולר? זה, איך אומרים, כסף לפופקורן. מה זה בשבילו? כמה עלה לו העיתון הזה? הוא מחלק בכל הארץ עיתונים חינם, המפעל, היצור, הפועלים, 20 מיליון דולר. מה זה בשבילו? מרוויח את זה בדקה. הוא שווה 30 מיליארד דולר. ביטלו את העיתון? מבטלים אותו עכשיו. עכשיו מבטלים אותו, העבירו נגד זה חוק. אבל הם לא אומרים לך, אנחנו מבטלים את זה בגלל שזה עיתון ימני, כי זה נגד חוקי הדמוקרטיה שהם קבעו. מה הם אומרים? בגלל שזה בחינם, זה פוגע בחודש, בעסקים. ממתי יש מישהו שיש לו איסור לפתוח חנות ולהכיל את העניים בחינם, נגיד. אחד רוצה לפתוח חנות פיצה, באים האנשים, הכל חינם, כל באות אוכלו. יש חוק נגד זה? באמריקה יש חוק נגד זה. בפלורידה. עצרו את הפלורידה. הזקן הזה בן 90, שחילק אוכל בחינם. אחד חילק בפלורידה אוכל לעניים, עצרו אותו, שם אותו במעצר. למה? בואו אני אספר לכם, אני גם מאוד התפלאתי איך זה, איך ייתכן כזה דבר, מה? ואז הבנתי למה, שהבנתי למה, תשמעו איזה דבר מדהים, איזה חוצפה תסגה, עזות פנים. כי לאן הם באים העניים לקבל את האוכל הזה? למקום שהעשירים לא רוצים לראות אותם. לא רוצים את ההומלסים בשכונות היפות. אז מה קורה? אם אתה מחלק להם איפה שאתה גר, או איפה שיש לך משרד, או בית תמחוי, אתה מחלק להם, אז הם באים להסתובב לנו בין הרגליים. לא נעי לנו לראות עניים רעבים לאוכל. לכן אנחנו עושים פה חוק בפלורידה שאסור להאכיל עניים. חתולים. שמעתם? חתולים מותר להאכיל. חתולים וכלבים, מצווה להאכיל. אם יבואו 1,000 חתולים בפלורידה, בשכונות היוקרתיות, אף אחד לא יתלונן. זכויות החיות. אבל בני אדם מסכנים, רעבים, מסתובבים 3 ימים בלי פת לחם, לא נעים לראות אותם הולכים פה ומבקשים אוכל. הבנתם איזה חברה אכזרית? בקיצור, אומר לך דוד המלך כאן, השם ישחק למו, צוחק עליהם. תעשו תוכניות, תכף תראו איזה קבורה אני מכין לכם. אז ידבר אלמו באפו. מה זה? חרון אפו. חרון אפו. חרון אף, בכעס. הקדוש ברוך הוא יענה להם במכה. איך אמר הרב עובדיה? אחרי ההתנתקות, ששרון שלח חיילים לנתק את היהודים מהבתים שלהם בגוש כתיף, הרב עובדיה אמר במילים האלה, הקדוש ברוך הוא ייתן לו בנה אחת, עד היום אף אחד לא מבין מה פירוש המילה הזאת, בנה. כבר אז, לא, בנה. פתחו לקסיקון למחקר להגיד, אם יש פה איזו מילה שנסתרת שהוא אמר, ואף אחד לא מבין מה זה בנה. יש לי איזה חבר, הוא כותב מילון על רשי. אומר לי, תגיד, אתה, הוא אינטליגנט כזה. אומר לי, תגיד, אתה יכול להסביר לי מה זה בנה? אני חיפשתי בכל המקרא, לא מצאתי מה זה. אמרתי לו, איזה מילה. הרב עובדיה אמר ככה, הקדוש ברוך הוא ייתן לו לשרון, בנה אחת, אישן ולא יקום. לא אמר ימות, אמר אישן ולא יקום. 8 שנים ישן, שבוע אחרי שהרב עובדיה נפטר, הוא גם מת. תסתכל. תראו מה זה צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. איך אני יודע מזה? יום אחד אני בא לחנות ספרים במונסי, אני רואה עיתון ידיעות בחנות ספרים של חרדים. זה עוד לא היה. מרוב שזה היה צועק, הרי מה קרה? אחרי שהרב עובדיה אמר את זה, 3 שבועות אחרי זה הוא קיבל את השיתוק במוח. התפוצץ לו איזה וריד ונהיה לו שטף דם במוח, ומזה הוא נכנס לקומה. אז אני ראיתי בעל החנות ספרים, כנראה זכר שזה היה בעיתון, ויש לו עיתונים שנשארו, לא יודע מה, הביא את העיתון, שם את הדף הראשי על הדלת הראשית, כדי להראות לך שלפני כמה שבועות, הרב עובדיה אמר את זה, ותראה מה קרה לו. זה היה הכותרת הראשית. בקיצור, אז הוא אומר ככה, אז ידבר אלמו באפו, לא יודעים, זה ועדת חקירה. אני אגיד לכם מה קרה. כנראה שלא ידעו בשמיים גם כן מה זה בנה. לא, זה... אז היה דיונים כמה שנים לראות מה זה הבנה הזה. אז היו צריכים לקרוא לרב עובדיה שיסביר מה זה הבנה הזאת. אחרי שהוא הסביר לקחו גם את זה. אמרו, טוב, קיבל את הבנה, בסדר. בקיצור, ואני נסחתי מלכי. עד היום יש אלפי אומללים שנהרס להם החיים, זה לא צחוק. אנחנו קצת מתבטחים על זה, אבל הוא שהיה מנהיג ימני, לוחם, גיבור, איך כתוב? היהפוך קושי אורו והנמרך ברבורותיו, זה כתוב בנביא. כמו ששחור לא יכול להפך ללבן, וכמו שנמר עם ברבורות בגוף לא יכול להפוך לנמר חלק,
אז ככה, הקדוש ברוך הוא, אף פעם אי אפשר לשנות אותו, ועם ישראל אי אפשר לשנות אותו, ויהודי נשאר יהודי, זאת אומרת, מביאים שם דוגמאות. אז עכשיו אני שואל אתכם שאלה, איך אדם שהיה 70 שנה ימני, קיצוני, ואוהב ישראל, ונלחב, ומלוחם, וגיבור וכו', פתאום נהפך לשמאלני הכי גדול בתולדות המדינה, שנתן לחמאס את כל המיליארדים האלה של בתים ובתי כנסת, והוציא אנשים מהבית, ולא קיבל שום דבר בתמורה. אולי שוחד נתנו לו, אני לא יודע, אבל מבחינה מדינית לא היה טמטום יותר גדול מזה בהיסטוריה. בדרך כלל בהסכמים אתה נותן ולוקח, הם נותנים ולוקחים. מה הם נתנו? שמו לנו את הטילים מיד, התחילו לראות עלינו. שברו לנו, עד היום יש נערים ונערות שכבר היום הם כבר מבוגרים, שהם מובטלים, מדוכאים, זרקו אותם במוטלים איזה כמה חודשים, אחרי זה לא היה להם איפה לגור, המדינה התכחשה אליהם, נהרסו להם החיים, הרבה מהם רווקים, הרבה מהם ירדו מן הדרך, נשברו משפחות, שמו אותם 10 נפשות בחדר במלון, כאילו המדינה מתחשבת בהם, הרסו להם את החיים, אני ראיתי כמה מאמרים שהם כתבו מה עשו להם, ומה קיבלנו? טילים בתמורה. בקיצור, הוא אומר ככה, ואני נסחתי מלכי, מה זה ואני נסחתי מלכי? מלכתי. יפה מאוד, חזק. לא האמנתי שמישהו ידע את המילה הזאת. כן. כמו ש... מה זה יין נסך? שיין שהיו שופכים על המזבח, בזמן שהיו עובדים בבית המקדש, היו שופכים יין למזבח, הוא היה ככה מעלה עדים מהחום, אז גם הגויים היו מעתיקים מאיתנו לאלילים שלהם. עושים מזבח ושופכים יין. כיוון שהגויים השתמשו בעין הזה לעבודה זרה, ממלא כל הכופרים והרשעים שמחזיקים יין, אסור ליהודי שומר שבת לשתות ממנו. כי זה נקרא יין נסך, אלא אם כן זה כתוב על זה יין מבושל, אז זה כבר לא יין, כי כבר בישלו אותו. זה כבר מרק ענבים, כן? אבל בעיקרון יין שהוא לא מבושל, למשל אם מחלל שבת נהנע אותו, אסור לשתות ממנו. אז תראו דבר מעניין, אז הוא אומר, ואני נסחתי מלכי, זאת אומרת, אני מכין כבר את המשיח, מלך המשיח, אני כבר המלכתי אותו, שפכתי עליו את השמן כמו שהמליכו את דוד המלך, כן? על ציון הר קודשי, זה כולם מבינים, ירושלים הר קודשי, אספרה אל חוק השם, מה זה אספרה אל חוק השם? דוד המלך כותב, אני יפיץ את חוק השם בעולם, אמר אליי בני אתה, אחרי שאני לימדתי את עם ישראל מה שלימדתי, הקדוש ברוך הוא מה אמר לי בנבואה? אתה בני. מה זה בני? אני היום ילדתיך. מה זה אני היום ילדתיך? היום הפכתי אותך לטהור כמו תינוק שנולד. כמו שכתוב בתנ״ך, בן שנה שאול במולכו. ששאול הומלך למלך, כתוב בפסוק ששאול היה בן שנה ביום שהוא הומלך. אז איזה טמבל אחד אמר לי, אתה רואה, יש גם בתנ״ך טעויות. כתוב ששאול היה בן שנה. אמרתי לו, כתוב בתורה שבעל פה, מה זה בן שנה? כבן שנה נקי מכל חטא ורבב. אמרתי לו, אם אתה רוצה לטעון שכתב את זה אדם בשר ודם, אתה מכיר אדם כל כך מטומטם, שיכתוב ביום שהמלך נהיה מלך, הוא היה בן שנה? עוד חיתולים לא החליפו לו, מה יהיה מלך? מי יכתוב בספר שהמלך הוא בן שנה? זה לא דבר שאדם טועה בו. חוץ מזה יש איזה סיפור יפה, יש איזה חסידות, בלי להגיד שמות, שהרבי נפטר, והיה לו רק ילד בן שנה, תינוק, בן שנתיים, ואין לו ילדים גדולים, אין מי שירש את מקומו, ואי אפשר שאחד יגנוב את האדמורות, צריך שיהיה אחד בן, אז אומרים, מה נעשה? הילד בן שנתיים, צריכים לחכות 20 שנה עד שיגדל. אומרים 20 שנה לא יהיה כאן רב, 20 שנה לא יהיה כאן רב עד שהילד יגדל. אז מה עושים? אומרים, טוב, נעשה טיש. כולם מתקפצים, החסידים, יום שישי בלילה, מביאים את הארסל שלו, שמים אותו על השולחן איפה שאבא היה יושב. אז כל החסידים מסביב לתינוק, אז התינוק התחיל ככה להזיע, אז כל החסידים ככה מתקרבים, וואו, מה? אז התינוק הזיז את היד, אז כולם, הוא רואה משהו. אז איזה חסיד אחד אומר לחבר שלו, היי, פישל, כנראה שהוא רואה דברים נשגבים בעליונים. אז החבר שלו אומר לו, מנדל, עד שאתה דואג על העליונים, תדאג מה יש לו בתחתונים. לא סתם הוא בוכה, הוא גרד לו שם, צריכים להחליף לו חיתול. זה בדיחה עם הרבה הומור, אבל יש בזה גם אמת כואבת.
כל תנועה, מי יודע מה הוא ראה, מי יודע מה הוא התכוון, עזוב אותך, נו, תרד כבר, תנחת לארץ. בקיצור, תשמעו מה הוא אומר פה. אני היום ילדתיך, מבחינתי היום, אתה נטהרת, אתה טהור, נקי, אין לך, אתה כמו תינוק שנולד, אין לו חטאים. שאל ממני ואתנה גויים נחלתך. ביום שהמשיח יבוא, כתוב מה זה אשריכם, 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 ישראל, לפני מי אתם מתארים? לפני, הקדוש ברוך הוא מתאר אתכם, עם הרבי עקיבא, יש על זה שיר, לא שמעתם את זה? Okay. זה רבי עקיבא בגמרא, עם הרבי עקיבא, אשריכם ישראל, מה המקווה מתאר את הטמאים? הקדוש ברוך הוא מתאר את ישראל, כתוב מה? ונתתי לכם לב חדש, לב טהור, החלפתי לכם את הלב של אבן בלב של בשר, יש הרבה ביטויים בתנ״ך על מה יהיה בימות משיח, ונתארתי את הארץ והשלחתי עליכם מים טהורים וכולי, ומה לארץ דאג להשם כמים לים מכסים, דברים נפלאים כתוב על ימות משיח. אז תראו מה הוא אומר לו, שאל ממני ואתנה גויים נחלתך, כל הגויים האלה, האום, אובמה והרב הסעודית והמלך הזה והמלכה היא, כל אלה אני אשים אותם אפר לרגליכם עם ישראל, אני אתן לכם את נחלתם, כיוון שאני אנקה אותם מהעולם, כל העולם יש לכם, אין לכם מה לדאוג. ואחוזתך, אפסי הארץ. חזקה, כל הכבוד. קורא תהילים, יפה. ואחוזתך, אפסי ארץ. מה זה אפסי ארץ? מה זה אפסי ארץ? תגיד עכשיו לאיזה איציק בשכונה, איציק, מה זה אפסי ארץ? נגיד כל האפסים, האהבלים, שמסתובבים פה בשכונה. זה לא הכוונה, מה זה אחוזתך? אחוזה זה נחלה, כן? עד איפה האדמה שלך מגיעה? ואחוזתך אפסי ארץ. אפסי ארץ יגיעו לקצות הארץ. מה זה אפסי? אין כלום. אפס זה כלום. אין חומות. אין גבול. אין גבולות. הכל שלך. כמו שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, כל מקום שתדרוך שם כף רגלך לזרעך אתננה. תרועם בשבט ברזל. איפה הלך הקיבוצניק? לא, כי הוא היה, איך אומרים, מתרגם לי את המילים. תרועם בשבט ברזל. חזק אתה. תרועם בשבט ברזל. מה זה תרועם בשבט ברזל? תשבר את אויביך בשוט של ברזל. זה דימוי. ככלי יוצר תנפצם. מה זה כלי יוצר? בונים איזה זכוכית, עושים איזה אגרטן, מכה אחת ומתנפץ לאלף חתיכות. כל היצירה שלו, כן? ועתה מלאכים השכילו, היווסרו שופטי ארץ. תקבלו קצת שכל. מה זה היווסרו? קחו מוסר, זה בא מלשון מוסר, לייסר, בא ממוסר. יבשרו שופטי ארץ, כל המנהיגים, השופטים, אמנת וג'נבה, בית הדין של האג, תתעוררו, עבדו את השם בעירה, תחזרו גם אתם בתשובה, מהאנטישמיות הרקובה שלכם, וגילו ברעדה. גם כשאתם שמחים, תרעדו שהקדוש ברוך הוא, שלא תעצבנו אותו לרגע אחד ובשנייה אחת ימחק אתכם. נשקו בר, לא את בר רפאלי, נשקו בר. אחד אומר לי, יש מצווה לנשק אותה. אמרתי לו, אתה מטומטם? הוא אומר לי, אני אוכיח לך מהתנך. מביא לי את הפסוק הזה. אמרתי לו, אתה יודע מה זה בר בלשון התורה? בן. אז אולי תצטרף למצד הגאווה, אמרתי לו. אמר לי, you got me. ברח. נשקו בר, פן יענף. ותובדו דרך, כי יבער כמעט אפו אשרי כוח עושה בו. בואו נפרש את הפסוק האחרון ונסיים. מה זה נשקו בר? תנשקו את הבכיר. מה זה בן? למה בר זה בן? בר זה גם חוץ. זה יוצא מן הכלל. זה אחד שהוא יוצא מיוחד, נבחר. כמו הבן הנבחר, כן? נשקו את בכירו של השם. פן יענף. הוא אומר לגויים, תנשקו את הבן הבכור. מה זה עם ישראל? בן בכור, בני בכורי אפרים. זה עם ישראל, כן? מה כתוב? בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם.
דוד המלך כותב בתהילים לגויים נבואה לאחרית הימים, כדאי לכם לרוץ ולנשק את הבן של הקדוש ברוך הוא האמיתי, לא את יושקה. מה? תנשקו את עם ישראל, פן יענף. מה זה יענף? פן יקצוף הקדוש ברוך הוא, שקדוש ברוך הוא לא יקבל עליכם קריזה, ותובדו דרך, כי יבער כמעט פה, אפילו קצת מעט, האף שלו בוער, לא יישאר ממכם כלום, תובדו. מה זה ותובדו דרך? ואם זה לא דרך, אז לא תובדו. מה צריך את המילה דרך? תעבדו דרך הכוונה, כבר לא יהיה לכם מוצא. עכשיו, אין, אתם תיכנסו לדרך ללא מוצא, כבר לא תוכלו לחזור בתשובה. עכשיו תתעוררו, כי כשהמשיח יתחיל לטפל בכם, זכר לא יישאר מכם, כמו שכתוב בנביא זכריה, זכריה י' ד'. כי יבער כמעט פה, מספיק שברגע קט יבער הקדוש ברוך הוא, חמה עליכם, יום הדין הגדול והנורא, אשרי כל חוסב אור. ומי שמתחבא תחת כנפי השכינה, הוא היחיד שינצל. אשרי מי שחוסה בו. אנחנו סיימנו להיום. תודה רבה שהמתמתן לי שעה. אני מודה לכם, מקווה שלא הצטערתם, שחיכיתם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.